פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת בראשית שנת תשפ"א. מתחילים בעזרת השם סדרה חדשה של שיעורים בשנת תשפ"א. מודים לקדוש ברוך הוא על העבר ומבקשים על העתיד שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור. כשם שאנחנו מתחילים כך נזכה בעזרת השם לסיים את המחזור של חמישה חומשי תורה. קדוש ברוך הוא יאיר את עינינו בתורתו, כמו שנאמר, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. שנזכה כולנו יחד ללמוד כאן מדי שבוע בשבוע בצוותא חדא מתוך בריאות איתנה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יתמיד בריאותם של הבריאים ויביא רפואה שלמה לכל החולים. ונזכה בעזרת השם שכל הבקשות שביקשנו בימים הנוראים שעברו עלינו לטובה יתקיימו בנו. ובעזרת השם נזכה, בעזרת השם בקרוב, לראות בביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן. ברכה מיוחדת יש לי להודות לקדוש ברוך הוא על מה שזכינו בסייעתא דשמיא להוציא את הספר בשנה זו, הספר ברוך יאמרו על חומש בראשית. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור שיתקדש שם שמיים על ידי לימוד התורה הקדושה בספר הזה, ונזכה בעזרת השם להגיש את הספר הזה בקרוב למלך המשיח. אנחנו היום רוצים לעבוד, לעסוק בעיקר על הרשמים שבין פרשת בראשית לחג הסוכות שעבר עלינו לטובה. אני תכף אסביר למה כוונתי. נתחיל בעזרת השם בדברים ידועים ומפורסמים שכתובים גם בספר ברוך יאמרו בעמוד קופי. ידוע לכולם שהשפעת הימים הנוראים והשפעת כל חג וחג הוא כגודל ההכנה כך גודל ההשפעה. לדבר שאתה מתכונן אליו חודש, אז המשך ההשפעה שלו חודש. למשל לשבת, אומרת הגמרא במסכת גיטין, אם אדם אומר לאישה, אם אני לא חוזר עד שבת הרי זה גיטך. עד מתי זה נקרא אזור אחר השבת? כמה זה נקרא אחר השבת? שלושה ימים, זה ראשון, שני ושלישי. אלה נקראים אחר השבת. לפני השבת מתי זה? רביעי, חמישי, שישי, זה נקרא לפני השבת. יוצא שכשאתה מתכונן לשבת שלושה ימים, אז השפעת השבת ממשיכה שלושה ימים נוספים. כמה זמן אתה מתכונן לחג? לחג כידוע לכולם, אתה מתכונן 30 יום. כמו שאנחנו לומדים, משה תיקן להם לישראל ללמוד את הלכות החג 30 יום קודם החג. אז לומדים את הלכות החג, לומדים 30 יום קודם. אותו דבר נאמר בהלכה שאדם שיוצא מהבית שלו לפני פסח, אם הוא יוצא פחות מ-30 יום, אומרת הגמרא, אז הוא חייב לבאר את החמץ. יוצא ש-30 יום קודם הפסח, כבר יש השפעת הפסח. אם על החג אתה מתכונן במשך 30 יום, אז השפעת החג היא 30 יום מאוחר יותר. אז אין ספק שאנחנו נמצאים עכשיו עדיין בתוך 30 יום מראש השנה, עדיין בתוך 30 יום מיום הכיפורים, ובתוך שבוע מחג הסוכות. זאת אומרת, ודאי שהשפעת הימים האלה עדיין עלינו. כמו שאמר רבי מנחם מנדל מרימינוב אמר, אנחנו אומרים בפסוק, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. ישנם ברוך השם אנשים מעפילים ועולים בימים הנוראים לפסגות, אבל זה לא רק חוכמה לעלות, החוכמה גם מי יקום במקום קודשו, לדעת להישאר בפסגות. ישנם אנשים שעולים ואחרי זה נופלים. החוכמה היא מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, לא לגלוש, להמשיך מה שנקרא להתרומם ולעלות בפסגות שיש לנו. אז אנחנו ודאי רוצים לקחת עדיין את השפעות הימים הנוראים, החודש הקרוב ודאי שאנחנו עדיין תחת השפעת הימים הנוראים, לקחת את ההשפעות האלה, להכניס אותם אליבנו, ובעזרת השם לקחת את כל האוצרות האלה, ודאי בתחילת החורף, שוודאי ילוו אותנו, והלוואי שההשפעה הזאת תמשיך ללוות אותנו כל השנה הקרובה. אני רוצה ברשותכם לעסוק בנקודה אחת שקשורה לפרשת השבוע, ונתחיל בחטא אדם הראשון. הקדוש ברוך הוא ציווה, שוב אולי נקדים הקדמה, לפני שהולכים לדבר על אדם הראשון, צריכים לדעת מה שהגמרא אומרת במסכת שבת, אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, אם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. אין לנו בכלל הבנה מה זה אדם הראשון. אדם הראשון נברא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, כמו שחז"ל אומרים,
בשעה שביעית נפח בו נשמה, קדוש ברוך הוא ויפח באפיו נשמת חיים. האדם הראשון אמנם חטא בחטא הנורא של האכילה מעץ הדעת, אבל כולנו יודעים שגם אחרי החטא, אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא הקטין את קומתו, מספרת הגמרא במסכת בבא בתרא בדף נ"ח, שרבי בנה נכנס לציין מערות קבורה, כשהוא הגיע לקבר הראשון שהוא נכנס, לקברו של יעקב אבינו, כי הוא האחרון שנטמן שם, וסימן את מערת הקבורה שלו, ואחרי זה נכנס למקום הקבורה של יצחק אבינו, וסימן את הקבר שלו, ואחרי זה נכנס לקבר של אברהם אבינו, כי הוא הקבר השלישי, ואחרי זה נכנס לקבר של האדם הראשון, הגמרא במסכת עירובין, מי שלמד אף היום, ילמד את זה לא מכבר, שהגמרא דנה איך היה מערת המכפלה, אם זה היה שתי קומות או שזה היה חדר לפנים מחדר, הגמרא דנה שם במסכת עירובין. אז אם אתה אומר שהאדם הראשון היה החדר הכי פנימי, אז לשם הוא נכנס אחרון. אומר רבי בנה, כשנכנסתי לציין את מערת הקבורה של אדם הראשון, יצא בת קול ואמרה, בדמות יוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. ראית את דמות יוקני, זה יעקב אבינו, זה שופרי דה יעקב, מעין שופרי דה אדם הראשון, אז ראית את יעקב אבינו, בדיוקני עצמה אל תסתכל, אל תסתכל על הדמות שלי, מי זה הדמות שלי? הדמות שלי זה אדם הראשון. אומר רבי בנה, עד שהבת קול יצא נכנסתי לתוך המערה וראיתי את העקב של אדם הראשון. איך היה נראה העקב של אדם הראשון? אומרת הגמרא, הוא היה מקהה גלגל חמה, האור שיצא ממנו היה מסנבר את השמש. כמובן שהדברים האלה נשגבים מבינתנו, מה שייך עצם של אדם שתאיר כמו השמש, ללמד אותך, ללמד את הזוך והטוהר ואת המיוחדות שהיה לאדם הראשון גם אחרי החטא. אז מה לנו לדבר על אדם הראשון, מה לנו לדבר על מישהו מלפני 5,781 שנה? זה לא ברמה שלנו, לא בשביל הבנה שלנו, לא בכלל לא במושגים שלנו. אבל בכל אופן, אתה רואה שחז"ל מדברים, ותכף אנחנו נראה שעבודת חג הסוכות סובבת מסביב לזה, אז היינו ברשותכם רוצים קצת להיכנס לתוך העניין. כדי להיכנס לעניין, נתחיל בעזרת השם לעסוק בנקודה מעניינת מאוד. התורה בפרשת השבוע מספרת לנו שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, מכל עץ הגן אכול תאכל. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, מכל העצים בגן אתה יכול לאכול, וכל אחד יודע כמה עצים יש לנו היום פה בעולם הזה, מבין מה היה בגן עדן. בגן עדן זה המקום של שיא הקדושה שיכול להיות, ושם הפירות היו מושלמים כפי שהקדוש ברוך הוא ברא אותם מההתחלה, והקדוש ברוך הוא אמר לו, מכל עץ הגן אתה יכול לאכול מכל מה שיש, מעץ אחד ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. זה הקדוש ברוך הוא מבקש. מה היה העץ שממנו אכל אדם הראשון, על איזה עץ הוא ציווה עליו לא לאכול? אז ידוע לכולם, גמרא מסכת ברכות דף מ', ברכה בגמרא מסכת סנהדרין דף ע', מביאה גמרא שלוש דעות של תנאים. התנאים האלה השמות שלהם מתחלפים בין גמרא במסכת ברכות לגמרא במסכת סנהדרין לבין המדרש בפרשת השבוע שלנו, לא ניכנס כרגע לחילוקים, אבל זה מה שהגמרא אומרת. דעה אחת אומרת גפן היה, דעה אחת אומרת חיטה היה, דעה אחת אומרת תאנה היה. במדרש מופיע דברי רבי אבא דמין אקו שאתרוג היה. זה הדעות הידועות שמופיעות בחז"ל, בגמרא במסכת ברכות וגם במסכת סנהדרין. אנחנו רק רוצים לקחת נקודה אחת לפני שניכנס לתוך העניין בסייעתא דשמיא. בשיעור שמסרנו לפני חג הסוכות הבאנו את דברי חז"ל ופתחנו בשאלה למי שזוכר, למה הדבר הראשון שעושים מיד אחרי יום הכיפורים זה הבנייה של הסוכה? זה הנושא שדיברנו, ושם הבאנו את מה שחז"ל אומרים על הפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר. חז"ל, מה זה ולקחתם לכם ביום הראשון? אומרים חז"ל, ראשון לחשבון עוונות. מה זה ראשון לחשבון עוונות? אומרים חז"ל במדרש, ביום יום הכיפורים הקדוש ברוך הוא מוחל עוונותיהם של ישראל. ממתי הקדוש ברוך הוא מחשב את העוונות של השנה החדשה? ממתי הוא מתחיל לחשב את זה? הוא מתחיל לחשב את זה מיום חג הסוכות. ומה קורה בארבעה הימים האלה שבין יום הכיפורים לסוכות? חז"ל, בין יום הכיפורים לסוכות הקדוש ברוך הוא אומר שכולם עסוקים, זה עסוק בסוכתו וזה עסוק בלולבו, אז לכן הוא לא מונה את המניין של העבירות. עד מתי? עד היום הראשון של חג הסוכות. אומרים חז"ל, ולקחתם לכם ביום הראשון ראשון לחשבון עוונות. אלה הדברים שהבאנו בדברי המדרש שמופיע גם בספר שמעוני, גם ברבא וגם בתנחומה. כולם מביאים את אותה דרשה. ברבינו בחיי, בפרשס אמור, על הפסוק ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כותב רבנו בחיי, דע לך
שנסתבינו לקחת לולה ואתרוג לחפר על קלקולו של אבינו הראשון שהיה בזמן הזה. אומר רבינו בחיי, למה אנחנו לוקחים את ארבעת המינים? למרות שבתורה אין טעמי המצוות למה. קדוש ברוך הוא כך ציווה לקחת. בא רבינו בחיי, אחד מרבותינו הראשונים כמלאכים, ואומר, אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. כיוון שאדם הראשון חטא, מתי זה היה? בראש השנה. בשעה השביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעי ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, אז הוא חטא בראש השנה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן להם חג הסוכות, וחג הסוכות שם יהיה הכפרה על חטא אדם הראשון. איפה הכפרה על חטא אדם הראשון? בזה שהאדם הראשון לוקח את ארבעת המינים, אומר רבינו בחיי, והרי ישנה שיטה שאומרת שאתרוג היה, אז למאן דאמר אתרוג היה, לוקחים את האתרוג, והאתרוג הזה מכפר על חטאו של אבינו הראשון. אלה הדברים שאומר רבינו בחיי, ואומר כל העניין הזה שנטילת ארבעה מינים, לכפר על קלקולו של אבינו הראשון שהיה בזמן הזה, או בסמוך לו, ולכן כתוב, ולקחתם לכם, סמוך לעניין הזה של ראש השנה, לוקחים את ארבעת המינים, כדי לכפר על חטאו של אבינו הראשון. עד כאן דברי רבינו בחיי. בא ספר בית אפרים, והביא בשם אדונו זקנו, בעל הלב אריה, ואומר, והנה על פי זה תבין דבר נפלא, הבאנו את המדרש שאומר, ולקחתם לכם ביום הראשון, אומרים חזל, למה זה נקרא יום ראשון? הרי מדובר ב-15 לחודש, אז למה אתה אומר, ולקחתם לכם ביום הראשון? אז זה לא כתוב, ולקחתם לכם ביום 15 בחודש. מה אומרים על זה חזל? ולקחתם לכם ביום הראשון, מה פירוש הדברים? ראשון לחשבון אבונות, זה פירוש הדבר. אומר הספר לב אריה, אני רוצה לומר לך פשט חדש בדברי המדרש. ולקחתם לכם ביום הראשון לכפר על החטא הראשון שהיה בבריאה. לא לקחתם לכם ביום הראשון הכוונה לראשון של חג הסוכות. ולקחתם לכם ב-15 בחודש. אז מה זה ולקחתם לכם ביום הראשון? לכפר על חטאו של אבינו הראשון, החטא הראשון שהיה בבריאה. איזה חטא ראשון היה בבריאה? החטא הראשון שהיה בבריאה היה אכילה מעץ הדעת. אז ולקחתם לכם ביום הראשון לכפר על חטאו של אדם הראשון, שזה היה החטא הראשון שהיה בבריאה. אומר הספר לב אריה, על פי זה תבין את המדרש. מה אומר המדרש? אומר המדרש, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון אבונות. אז כולם מבינים פשט מה זה ראשון לחשבון אבונות, מה הפירוש הדבר? הראשון לחשבון אבונות, כי רק עכשיו מתחילים לחשב את האבונות. אומר הספר לב אריה, לא, הוא ראשון לחשבון של העבירות. יש עבירה שהיא בלי חשבון. יש עבירה שנעשתה עם חשבון. איזה עבירה נעשתה עם חשבון? חטא אדם הראשון זה עבירה שנעשתה עם חשבון. למה? כי שלמה המלך אומר בקהלת, אומר שלמה המלך, אשר עשה אלוקים את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. יוצא ששלמה המלך קורא למה? קורא לחטא אדם הראשון חשבונות, זה השם שהוא קורא לו, למה? אז המפרשים מסבירים למה זה נקרא חשבון, לא ניכנס כרגע, מסרנו על זה פעם שיעור על החשבון הזה, נשאיר את זה כרגע. מה שנוגע אלינו, איך קוראים לחטא הזה? חשבונות. אז כשאדם היה לבד הוא לא חטא, אז בשעה השביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, שם הוא לא חטא. מתי הוא חטא? בתשיעית שהוא ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, ואחרי זה הוא ברא את האישה ואז חטאו. פירוש הדבר שבאמצעות האישה אז נעשה החטא. אם באמצעות האישה נעשה החטא, זה פירוש הדבר, השם ברא את האדם ישר, והמה בעקבות זה נעשה חשבונות רבים. מה זה החשבונות הרבים? החשבונות הרבים זה החטא הזה שנעשה בחשבון. אומר הספר לב אריה, על פי זה מובן טוב מאוד. ולקחתם לכם ביום הראשון, מה פירוש הדבר? החטא הראשון שהיה בבריאה זה אכילה מעץ הדעת, וחז"ל אומרים במדרש חשבון, איזה חשבון? החטא הראשון שהיה בעקבות חשבון. אם ככה אומר הספר לב אריה, על פי זה תבין טוב מאוד, הסמיך הכתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון כפרי עץ הדר, והסמיך את המילה פרי עץ הדר לראשון, לומר לך שהחטא הראשון שהיה בבריאה היה באמצעות פרי עץ הדר, שם היה החטא, למאן דאמר אתרוג היה, אז זה החטא הראשון שהיה בבריאה. טוב, נפלא ביותר. מה למדנו כאן? שמתי חטאו? חטאו ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה, אז חטאו. טוב, אני רוצה לתת לכם שתי מרגליות יפות, אומנם לא קשור לציבור שיושב פה, אבל קשור לציבור הנשים. ידוע לכולם שאחד הברכות שהאישה מברכת בברכות השחר, אנחנו מברכים שלא עשני אישה. למה? כי לנשים יש פחות מצוות. אבל הנשים שתהיינה בריאות מברכות את הברכה שעשני כרצונו. כשאתה מברך את הברכה שעשני כרצונו, זה נראה פחות או יותר כמו דיין האמת. פחות או יותר. היא אומרת, ברוך אתה השם דיין האמת, אני מקבל שמה שהקדוש ברוך הוא עשה זה בסדר גמור.
נו, מצאתי שתי מציאות יפהפיות בספר שנקרא בשם טעמי המנהגים, בסייעתא דשמיא. הפירוש הראשון שהוא אומר, זה ספר שנקרא מגיד תעלומה. אומר הספר טעמי המנהגים, ישנה גמרא במסכת ברכות בדף סמך א', רבבה ורמי, כתיב זכר ונקבה בראם, בכתיב כי בצלם אלוקים עשה את האדם. התכלית זכר ונקבה בראם או בצלם אלוקים ברא את האדם? הכיצד? בתחילה עלה במחשבה לברוא שתיים, ולבסוף לא נברא אלא אחד. בהתחלה הקדוש ברוך הוא ברא לברוא על ההתחלה שתיים, אחרי זה הוא ברא רק אחד. פירוש הדבר שמה? שהתוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא הייתה שעל המקום יהיה שתיים. אחרי זה הקדוש ברוך הוא צריך להבין מה זה, מה השתנה במחשבה, מה שהיה שינוי אצל הקדוש ברוך הוא במחשבה, נשאיר את זה כרגע. אבל הוא אחרי זה חשב לברוא שתיים, ואחרי זה ברא אחד. יוצא שכאשר הקדוש ברוך הוא ברא את האישה, גם למאן דאמר שהם היו צמודים אחד לשני והוא הפריד אותם, גם למאן דאמר שהוא עשה את הצלע ומתוכו, זה לא משנה מה, אבל מציאות היא אחרי זה הוא עשה שתיים. יוצא שברגע שהקדוש ברוך הוא עשה שתיים, חזר הרצון שלו כמו בהתחלה. מהו היה הרצון שלו בהתחלה? בהתחלה הוא רצה שיהיה שתיים. אומרת האישה, ברגע שהוא ברא אותי, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לי כרצונו. בזה בא לידי ביטוי הרצון שלו, מה הרצון שלו? לברוא אותי מההתחלה, זה שעשה לי כרצונו. ככה אומר הספר מגיד תעלומה. בא הספר שנקרא בשם ישועות יעקב, ואומר פירוש מדהים, פשוט מדהים. אומר הספר ישועות יעקב, כתוב בתורה נעשה אדם. שואלים חזל, מה זה נעשה אדם? וחזל שהקדוש ברוך הוא התייעץ עם מלאכי השרת, האם לברוא את האדם או לא. עם מי הוא התייעץ? אז יש כמה, בגמרא במסכת סנהדרין כתוב שהוא התייעץ עם שלוש כיתות של מלאכים, במדרש כתוב שהוא התייעץ עם ארבע כיתות של מלאכים, מלאכי החסד, מלאכי הצדקה, מלאכי האמת, מלאכי השלום, כל השיטות הידועות. מה אמרו המלאכים? מלאכי החסד והצדקה אמרו יברא, מלאכי האמת והשלום אמרו אל יברא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השליך את האמת ארצה, ואז ברא את האדם. שואל הספר ישועות יעקב שאלה יפה, שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה, הוציא את הצלע וברא את האישה, הוא שאל את מלאכי השרת אם לברוא אותה או שהוא לא שאל? כתוב השאלה הייתה רק בנעשה אדם, כשהוא ברא את האדם הוא שאל אם לברוא, אבל כשהוא ברא את האישה הוא לא שאל אותם, הוא הולך והוציא את הצלע וברא את האישה. אומרת האישה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הוא התייעץ עם מלאכי השרת, כשהוא ברא אותי הוא לא התייעץ עם מלאכי השרת, מה הוא עשה? מה שהוא רוצה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשני כרצונו, שם הוא לא התייעץ עם מלאכי השרת, כאן זה נטו הרצון של הקדוש ברוך הוא. אז זה אומרת תודה רבה, תודה רבה ריבונו, אז זה לא דיין האמת כמו שחשבנו. אומרים לא, הברכה הזאת, תודה רבה ריבונו של עולם, לא התייעצת עם המלאכים אם לברוא אותי, כל מה שבראת אותי כי זה היה רצונך נטו, בלי מחשבות אחרות. אז זה מברך את האישה ואומרת שעשני כרצונו, רעיון מאוד מאוד יפה. טוב, עד כאן הדברים של רבנו בחיי. אומר רבנו בחיי, לוקחים את האתרוג לחפר על חטאו של אבינו הראשון. רבותיי, אני רוצה להקריא לכם עוד שני קטעים בפרשס אמור. ובזה נתעורר על הייחוד, בזה שלוקחים את ארבעת המינים נתעורר על הייחוד, כי לפי שקצץ אבינו הראשון וחטא באתרוג לבדו, אין אנו מביאים האתרוג לבדו, אלא נביאו עם שער הפרי ליחדו, עם כולם, ומזה אנו מתקנים את אשר עבטו ומרצים בו את המקום. אומר רבנו בחיי, אתה לא מביא רק אתרוג, אתה מביא את החבילה של פרחים, יש חלולה והדסים וערבות, יש לך חגיגה שלמה מסביב לזה, נפלא ביותר. למה זה בא? תביא את האתרוג לבד. אומר לו, לא, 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 זה לא ככה. כשאתה הולך להתפייס עם מישהו, איך אתה מתפייס איתו? איך אתה מתפייס? אתה מביא לו פרחים, לא? אתה רוצה, אתם לא מכירים את זה, כי אתם לא רבתם אף פעם עם מישהו, אבל כשאתה רב עם מישהו ואתה רוצה להתפייס איתו, מה אתה מביא לו? פרחים, לא משנה אם זה פרחים חיים, אז זה אחרי שבוע הוא שוכח מהפיוס הזה, אם אתה מביא לו פרחים יבשים, אז הוא זוכר את זה לנצח, שפעם רבת איתו. אז הוא כל פעם נזכר מראה, זה מהמריבה הקודמת, תביא להביא משהו חי שנגמר אחרי שבוע, והוא שוכח מכל הפרויקט הזה, נו. אז אומר רבנו בחיי, שאתה רוצה להתפייס, פגעת בקדוש ברוך הוא בזה שאכל מעץ הדעת, איך מתפייסים? אז הקדוש ברוך הוא ציווה להביא גם פרחים ביחד עם זה. מה הפרחים? לולב, הדסים וערבות? שואלים כל המפרשים, אז למה את זה? יותר טוב להביא ציפור גן עדן, סחלבים, למה דווקא זה? אומר הרי קנאתי, כותב העל שלך קודש, כותב המגל העמוקה, שלושה מלאכים בסגנון אחד, שאלה ארבעת המינים מושגחים ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. מושגחים ישירות.
על יש מלאך ממונה על השסק, ויש מלאך ממונה על מנגו, ויש מלאך ממונה על גויאבות, ויש מלאך ממונה על כל הפירות כולם. אבל על אלה ארבע, שמה הם ארבע אלה? שזה אתרוג, לולב, הדסים וערבות, אלה מושגחים ישירות, יש על זה פסוק, לא משנה כרגע, מושגחים. אז אומר, לכן לוקחים את העצים האלה, כי אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מחבב אותם ומשגיח עליהם באופן ישיר, לכן מביאים את הפירות האלה דווקא לייחד אותם. יש רמה מפנו, שהרמה מפנו כותב, שגם חמשת מיני דגן, גם הם מושגחים על ידי הקדוש ברוך הוא באופן ישיר, אם נספיק נגיע לזה גם בהמשך, הוא לומד את זה גם חמישה מיני דגן, הוא לומד את זה מהפסוק במלחמת המלכים, שיש שם מלחמת הארבעה מול החמישה, כדר לעומר מלך אילם ותידל מלך רועים, עשו מלחמה, זה מלחמה של ארבע מול החמישה, אומר הרמה מפנו, ארבע אלה ארבעת המינים וחמישה אלה חמישה מיני דגן, אלה כולם מלכים שמושגחים ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. ככה אומר הרמה מפנו, אבל נשאיר את זה כרגע, אולי נגיע לזה בהמשך השיעור. אומר רבינו בחיי בפרשת השבוע, פרק ג' פסוק ו', ועל דרך הקבלה את רוג היה. הדרך הקבלה, החטא הזה שהעץ הדעת היה אתרוג, והוא נרמז בכתוב שנאמר ונחמד העז להשכיל, ותרגם אונקלוס, הוא מרגג אילנה, כי הוא פרי נחמד ומהודר וטבעו חם, הוא מושל על השכל, וכן תרגם פרי עץ הדר, פרי עץ הדר אתרוגין. עד כאן הדברים. אומר רבינו בחיי, הוא צודק שזה שאומר אתרוג, למה? מזה תבין את הכללה שנתקלל אדם הראשון. מה הכללה שהוא נתקלל? וקוץ ודרדר תצמיח לך. מה זה קוץ ודרדר תצמיח לך? אומר רבינו בחיי, זה היה תקנה למאן דאמר אתרוג היה. ואף אחד לא מבין, מה קוץ ודרדר זה תקנה לאתרוג ולא למאן דאמר חיטה? מה פתאום? אומר התורה רס חיים פשוט מאוד, כמה זה אתרוג בגימטריה? אתרוג בגימטריה זה 610, כשאתה כותב אותו מלא. א', ת', ר', ו', ג', מלא זה 610, ת' ור' זה 600, ו', ג' וא' ביחד זה 10, אז זה 610. אומר הספר תורה רס חיים, קוץ זה 196 ודרדר זה 414, ש 196 ו-414 זה 610. אז זה מה שהוא אמר לו, יוד ופגמת באתרוג, שהגימטריה שלו 610, לכן מה? לכן תהיה קוץ ודרדר תצמיח לך, שם יהיה התיקון של זה. ככה אומר התורה רס חיים בביאור הדברים של רבינו בחיי. טוב, נפלא ביותר. בוא נלך הלאה לרבינו בחיי, נחזור לפרשה סמר. בא רבינו בחיי ושואל שאלה עצומה, אולי נוסיף קצת על הדברים שלו, אבל המקור של הדברים נמצא ברבינו בחיי. אומר רבינו בחיי, איזה פרשה קראת ביום הראשון של חג הסוכות? מה הפרשה שקראת ביום הראשון של חג הסוכות? בפסח קוראים את זה ביום הראשון של חול המועד. אבל מה אתה קורא כאן בארץ ישראל? מה אתה קורא ביום הראשון של חג הסוכות? מה אתה קורא? אתה קורא פרשה סמוהר. פרשה סמוהר זה פרשה סמוידוי שבתויר הסקוינים. ככה זה נקרא בגמורה במגילה, קוראים לזה פרשה סמוידוי שבתויר הסקוינים. רבותיי, למה אתה מתחיל משורו כסף ועז כי יוולד? תתחיל, אלה מועדי השם, למה אתה מתחיל, איפה אתה מתחיל? שורו כסף ועז כי יוולד, למה אתה מתחיל משם? כך שואל רבינו בחיי, שאלה נוספת שהוא שואל, שורו כסף ועז כי יוולד, ממתי שור נולד? כשנולד, מה הוא נולד? עגל. אז למה אתה מתחיל משורו כסף ועז כי יוולד? היה צריך לומר, פשוט אתה צריך לומר, עגל כי יוולד, לא ראש כסף ועז כי יוולד. וחוץ מזה הוא שואל, למה אתה פותח בשורו כסף ועז כי יוולד? אומר הספר רבינו בחיי, תשובה יפהפייה. רבותיי, פילי פלאות. אומר רבינו בחיי, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא בדק ומצא, הוא מביא מדרש, שהקדוש ברוך הוא בדק ומצא, שאף אחד מישראל לא חטא בחטא העגל. לא חטא בחטא העגל. כל חוטאי העגל היו ערב רב, כל אלה היו הגרים, שבאו והסתנפו לעם ישראל, אלה היו החוטים בעגל. ועם ישראל במה חטא? כמו שאומר החיים הקדוש, שלא מיכה. אבל לא היה מישהו שרקד מסביב לעגל ואמר, אלה אליך ישראל אשר אלוך אמרת מצרים. אין לזה שום קשר, אף אחד מעם ישראל לא חטא בחטא העגל. בדוק ומנוסה. שואל החיים הקדוש, אם בדוק ומנוסה, אז למה אנחנו, אין לך, אומרים חז"ל, אין לך פורענות שבאה לישראל שאין בה משהו מחטא העגל? הכוונה אומר החיים הקדוש שלא מיכו, אם היו מוכים היו גומרים, כמו שחור, חור מיכה, אז מה עשו לו? הרגו אותו למקום. אז עם ישראל 597,000 היו צריכים לקום ולעשות מחאה, ולא עשו את זה, זו האשמה. אומר רבינו בחיי, יש לי ראיה שזה ככה. מה הראיה? מזה שהקדוש ברוך הוא התיר להביא שור בבית המקדש אחרי שעם ישראל עשה את העגל, מזה ראיה שהקדוש ברוך הוא בדק ומצא שלא חטאו בחטא העגל. למה? כי ידוע לכולם שאין קטגור
נעשה סנגור. אם חטאו בעגל, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אל תביאו לפני שור, לא רוצה יותר קורבנות של שור. ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מתיר לך להביא קורבן של שור, סימן שמה? שהוא בדק ומצא שאין כלום, כי לא היה כלום. זה מה שהוא בדק ומצא. פירוש הדבר שהחטא הזה היה אצל ערב רב, לא אצל עם ישראל. הראיה שהוא מתיר להביא לך שור. אומר רבינו בחיי, וכן תמצא שהתרומה הראשונה למלאכת המשכן, מה התרומה הראשונה למלאכת המשכן? זהב, הכסף ונחושת. איך הקדוש ברוך הוא עובר אבי תביא תרומה שנקראת זהב? הרי זהב זה היה בחטא העגל, היה צריך להגיד, לא רוצה לראות זהב, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, לא רוצה ברזל, בעשיית בית המקדש, אומר, לא רוצה זהב. למה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא זהב? אדרבה, הקדוש ברוך הוא אמר, היות ובדקתי ומצאתי שעם ישראל לא חטא, אם הוא לא חטא, אז אני מרשה להביא את הזהב. מי עשה? ערב רב. אז זה מה שאתה לוקח את הזהב ומחפר. אומר רבנו בחיי, מצאנו דבר פלא. הנביא יושע בפרק ז' אומר, ברעתם יסמכו מלך. בדרך כלל, אחד שחטא, אתה לא יכול לקחת דבר שבו חטאת ולהביא אותו מתנה למישהו. נכון? למשל, זרקת אבן בלי כוונה. בלי כוונה, לא חס וחלילה, לא בכוונה, אבל זרקת אבן מהקומה השלישית באמצע הבנייה וזה פגע במישהו בראש. לא מדבר על בקבוק שמן באמצע חתונה. מדבר, לא, באמצע בנייה נפל אבן, לא חתונה, משהו עם בקבוקי שמן. לא, זה לא, לא ל"ג בעומר, לא שום דבר. נפל אבן מקומה השלישית, צנח בלי כוונה למישהו לראש, הוא נפגע. שמר אחר פתח את הראש, עשה פציעה. נו, אתה צריך לפצות אותו, נכון? אתה צריך לבקש סליחה. האם יש מציאות כזאת שאתה מביא לו את האבן? אתה שם לו את האבן בתוך צלצלה, מעמיד אותה יפה ושם על זה צלופן, אומר שיהיה לך למזכרת הבומבה שחטפת? לא שייך. ודאי שלא, למה לא? למה לא? לא יכול להיות דבר כזה, שישתמש בדבר שבו פגמת, אותו תביא כמתנה. אז אומר, אז איך יכול להיות שעשו שור ויביאו את השור לכפרה על מה שעשו שור? אומר, בשמה, תביא משהו אחר, תביא עז, תביא כבש, אל תביא שור, מה אתה מביא שור? אם חטאו בזהב, למה אתה מביא זהב? אל תביא זהב, בוא חטאו, אל תזכיר אותו. אומר רבינו בחיי, זה אצלנו, לא נעים שמביאים אבן כדי לחפר על מעשה אבן, לא נעים להביא בקבוק, אם מישהו פתח את הראש עם בקבוק בחתונה. זה לא מביא מתנה, מביאים פרחים יפים, מביאים משהו אחר. אבל זה לא אצל הקדוש ברוך הוא. אצל הקדוש ברוך הוא אומר הנביא הושע, ברעתם יסמכו מלך, בדבר שבו חטאו בו מסמכים. נו, נפלא ביותר. אומר רבינו בחיי, דבר נפלא. הרעיון הזה שבדבר שבו חטאו בו מסמכים, אל תשאל אותי, אין קטגור נעשה סנגור. התשובה היא, כיוון שחז"ל אומרים, זה רק לפני ולפנים. כמו שאתה רואה שהכהן הגדול בעזרה הולך עם בגדי זהב. איפה אנחנו אומרים שהוא לא הולך עם בגדי זהב? איפה? בקודש הקודשים, שם הוא לא הולך עם. ואיפה אנחנו לא נכנסים עם שופר? אל תנסו לתקוע בשופר של פרה. למה? כיוון שפרה מזכיר את חטא העגל, שואלת הגמרא, אז מה, כהן גדול גם הולך בגדי זהב? אומרת הגמרא, לא, תקיעת שופר כלפני ולפנים דמו. אז מתי אתה אומר אין קטגור נעשה סנגור? רק לפני ולפנים. אז איך אתה משתמש בשור ואיך אתה משתמש בזהב? אומר רבינו בחיי, כי מה? כי ברעתם יסמכו מלך. אומר רבינו בחיי, אבל אני רוצה להוסיף שאלה על הדברים של רבינו בחיי. רבותיי, מה הוא פתח ואמר? הוא פתח ואמר שהקדוש ברוך הוא בדק ומצא שעם ישראל לא חטא בחטא העגל. מי חטא? הערב רב. אם הערב רב חטא, זה התיקון. איך נעשה התיקון? התיקון נעשה בזה שאנחנו מביאים שור, בזה שאנחנו מביאים זהב, זה נעשה התיקון. רבותיי, לכאורה כל אחד ישאל שאלה. התיקון הזה רלוונטי רק במקום שהקדוש ברוך הוא מצא שלא חטאו. אבל במקום שהקדוש ברוך הוא אומר חטאו, לכאורה אולי שם לא תאמר ברעתם יסמכו מלך. איפה אתה אומר ברעתם יסמכו מלך? שרק העבירה הייתה מה? רק זה שלא מיכו, בדבר שלא מיכו אתה אומר להביא שור, בדבר שלא מיכו אתה אומר להביא זהב. אבל אם יתברר שהם כן חטאו, אולי שם לא נאמר ברעתם יסמכו מלך. אומר רבינו בחיי, באה התורה ונותנת לנו היתר מיוחד. היתר מיוחד להביא את האתרוג לכפר על מעשי האתרוג. איפה מצאנו? אתם זוכרים, רק לפני פחות משבוע היה שמחת תורה, זה נראה לפני 4 שנים, אבל זה היה לפני 5 ימים בדיוק, היה שמחת תורה, נכון? קראנו בתורה פרשת וזאת הברכה, וליוסף אמר, מבורך את השם, ארצו מגד שמיים איטל, ומתום רובצת תחת, וכולי. מה כתוב בסוף? בחור שורו הדר לו, וקרני רם קרניו. אומר רבנו בחיי, מה זה בחור שורו הדר לו? בזה שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא כתב, בכל הקורבנות שיש לך בפרשת אמור, מה הדבר הראשון שכתוב שמה? שור כתוב ראשון, בחור שורו, מבחור שורו אתה לומד הדר לו, מזה אתה לומד שאפשר להביא פרי עץ הדר. מאיפה אתה לומד שאפשר להביא פרי עץ הדר? מבחור שורו. עכשיו אתה מבין למה מתחילים משור או כסף או עץ כי יוולד.
משור או כסף או עד כי ולד, מה אתה לומד? אתה לומד שאפשר לחפר על ידי שור. אם אתה לומד שאפשר לחפר על ידי שור, ממה זה תלמד? גם חור שורו אדר לו. עד כאן הדברים היפהפיים שאומר רבינו בחיי. טוב, עד כאן הדברים והדברים לפלאים, אני רק רוצה ללכת הלאה. בא רבי חיים פלאג'י בספרו ברכת מורדך לחיים חלק ב' דרוש לראש חודש, דרוש לחודש תשרי. שואל רבי חיים פלאג'י, אני לא מבין, אז למה אתה לא מברך אשר קידישנו מצוותיו וציוונו על נטילת לולב? למה הברכה היא על אתרוג? אם אתה אומר שכל נטילת ארבעת המינים היה בשביל מה? לחפר על חטאו של אדם הראשון, הוא חטא באתרוג, אמר הקדוש ברוך הוא יביא אתרוג לחפר, ואומר לנו רבנו בחיי מה? ברעתם יסמכו מלך. אז למה אתה מברך על נטילת לולב? אז הגמרא מה עונה? הגמרא אומרת הגמרא, כי הוא הכי גבוה, אתה מברך עליו. אומר רבי חיים פלאג'י, לא מבין, אתה אומר שכל הכפרה זה האתרוג, אז תברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על נטילת לולב, זה צריכה להיות הברכה, על נטילת אתרוג. אומר רבי חיים פלאג'י, אחרי שאני מקריא את כל הדברים שלו, אומר רבי חיים פלאג'י, ולשיטת הסובר שעץ הדעת שאכל ממנו אדם הראשון היה אתרוג, איתה באבות דרבי נתן, זה מופיע גם במדרש, שהאילן היה צובח ואומר, אל תביאוני רגל גאווה, אל תביאוני רגל גאווה, זה ראשי תיבות אתרוג. אתרוג זה הזה, זה החטא שאכל אדם הראשון. ובכלל האבון של עץ הדעת, הוא שעבר אדם הראשון על מה שנאמר, בוצע ברך נעץ השם. איך אתה מברך על האתרוג בזמן שגנבת אותו מהקדוש ברוך הוא? למה? הוא אמר לך לא לאכול מזה. אם אתה אוכל לזה בגלל שהוא לא מרשה לך, אתה בוצע ברך נעץ השם. אז איך אפשר לברך? ולכן אומר הספר רבי חיים פלאג'י, כבוד השם מסתר דבר, שלא לברך על אתרוג, כדי לא לעורר קטגוריה, שיאמר אדם הראשון, באת אליי להזכיר אבוני, אתה מברך על האתרוג כדי להזכיר שאני עברתי עבירה עם אתרוג, תבעשה טובה, תברך על הפרחים, לא על האבן הזאת שזרקתי. נכון, עשיתי עבירה באתרוג, תברך על הפרחים שהבאתי, אל תזכיר את החטא שלי. ואף שזו מצווה, ועד הרבה יהיה בכך תיקון, בכל זאת, ראינו שהקפיד אדם הראשון, הוא ביקש שלא יגלו סרחונו, מביא זוהר במדרש הנעלם, שהוא ביקש שלא יזכירו את זה, על כן קבעו את הברכה על הלולב ולא על האתרוג. כך כותב רבי חיים פלאג'י, רעיון נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה ללכת לשתי נקודות יפהפיות שהתחדשו לי בסייעתא דשמיא בחג הסוכות השתא. הזכרנו כבר בעבר, אני רק רוצה לתת תוספת לפני שנגיע ליסוד הבא. הזכרנו כבר בעבר את הטור שאומר ששלושת הרגלים כנגד שלושת האבות. פסח כנגד אברהם שנאמר לושי ועשי וגוד, שבועות כנגד יצחק כי הקדוש ברוך הוא לקח את הקרן של העיל ותקע בו מעמד הר סיני, וסוכות כנגד יעקב שנאמר ויעקב נשא סוכותה ואיבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. בא הזוהר הקדוש וכותב שחג הסוכות כנגד אברהם אבינו. למה חג הסוכות כנגד אברהם אבינו? התשובה פשוטה מאוד, חג הסוכות כנגד אברהם אבינו כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, היות ואתה אמרת וישענו תחת העץ, ערכת את המלאכים אצלך בבית, חייך שאני נותן לבניך מצוות סוכה. יפה מאוד, יוצא שמצוות סוכה באים על מה? על מצוות וישענו תחת העץ, היות וכתוב וישענו תחת העץ, זכינו למצוות סוכה. רבותיי, מה זה סוכה? סוכה זה זכר לענני הכבוד, זה לא זכר לרוח המלאכים. מה הזוהר הקדוש ואומר, מה זה וישענו תחת העץ? אומר הזוהר, אברהם אבינו היה בודק באמצעות העץ הזה, היה בודק מי עובד עבודה זרה מי לא. אם האדם לא היה עובד עבודה זרה, אז העץ היה נשאר. אם האדם היה עובד עבודה זרה, העלים היו עולים למעלה ולא משוחחים עליו, היה תחת השמש. ככה אומר הזוהר הקדוש. נפלא ביותר. אם ככה יוצא, שאחד הבדיקות, אברהם אבינו דבר ראשון אמר לאותם הערבים, מה הוא אמר להם? בבקשה תרחצו את הרגליים. למה רחצו רגליכם? הוא חשש שמא הם עובדים עבודה זרה למה? לרגליים שלהם, אמר בבקשה תשטפו את הרגליים. אחרי זה הוא הכניס אותם לתוך הסוכה. יוצא שהכנסה לתוך הסוכה הייתה בדיקה של מה? לבדוק דבר ראשון עם עובדי עבודה זרה, כי עם עובדי עבודה זרה הוא זורק אותם החוצה מהסוכה. יוצא שהסוכה מה הייתה? בדיקה של עבודה זרה. רבותיי, מה היו ענני הכבוד? מעבר שענני הכבוד היו מיישרים לנו את הדרך ומגעצים לנו את הבגדים וכל מה שאתם רוצים שכתוב, אבל כתוב עוד דבר בענני הכבוד, הם היו זורקים החוצה מתוך המחנה כל מי שעבוד עבודה זרה. כי חז"ל שואלים, כתוב ויזנה בך כל הנחשלים אחריך. שואלים חז"ל, מאיפה היו אנשים בחוץ לעננים? הם היו מוקפים בעננים. מי זה אלה? אלה שענן פלט אותם החוצה. את מי הוא פלט החוצה? עובדי עבודה זרה. כמו מי?
כמו שבט דן, הוא זרק אותם החוצה. יוצא שהעננים היו בודקים מי עובד עבודה זרה. יוצא שעבודה זרה, זה היה הבדיקה שהוא עשה בסוכה. אז ענני הכבוד זה דבר ראשון, בא להפקיע את העבודה זרה. אם ענני הכבוד באו להפקיע עבודה זרה, זה העבודה של אברום אבינו. מה הוא אמר? ישענו תחת העת כדי לבדוק מי עובד עבודה זרה. רבותיי, באים חז"ל במדרש פרשת השבוע. שואלים חז"ל, אתה יודע מי היה הראשון שהקדוש ברוך הוא רצה שיברא בעולם? אברהם אבינו, שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקרי בהי ברם, אלא באברהם. הקדוש ברוך הוא רצה שהאדם הראשון יהיה אברהם. אז למה נברא האדם הראשון? אומרים חז"ל במדרש, כי אם האדם הראשון היה נברא אברהם אבינו, לא היה מי שיתקן אחריו. לא היה מי שיתקן. אמר הקדוש ברוך הוא, האדם הראשון חטא, יבוא אברהם אחרי 20 דורות ויתקן. רבותיי, מי תיקן? כותב הזוהר, שלושת האבות תיקנו שלושה חטאים שנגרמו כתוצאה מחטא עץ הדעת. אברהם אבינו תיקן עבודה זרה, יצחק אבינו תיקן עניין של שפיכות דמים, ויעקב אבינו תיקן עניין של גילוי עריות. למה? כי חז"ל הקדושים אומרים בזוהר, בגמרא מסכת סנהדרין, שחטא אדם הראשון חוץ מהאכילה כלל עוד כמה עוונות. כמובן שזה לא באופן ישיר, גם באופן עקיף. הוא לא גרם שפיכות דמים. מה זה שפיכות דמים? הוא גרם שכתוצאה מהחטא הזה נגזר על העולם מוות. העניין של גילוי עריות בא הנחש על חווה והטיל בזוהמה. מה זה העניין של עבודה זרה? אומר הרשב"א בתשובה, כותב, היות ואתה מאמין שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, אם אתה מאמין שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, פירוש הדבר שהיה כאן משהו לפני הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שהגמרא אומרת, אדם הראשון כופר בעיקר היה, מין היה. זה מה שהגמרא אומרת בסנהדרין. יוצא שאברהם אבינו התיקון. למה אברהם אבינו תיקון? אומר המדרש, הוא תיקון לאדם הראשון. באיזה חלק הוא מתקן את אדם הראשון? בחלק של אבוי דזורי. למה בחלק של אבוי דזורי? אומר הזוהר, כי אברהם אבינו נזרק לתוך כבשן האש, וכתוב בפסילי אלוהיהם, תשרפון באש. בזה שאברהם אבינו נזרק לכבשן האש, זה התיקון לחטאו של אדם הראשון במימד של עבודה זרה. יוצא שעיקר עקירת עבודה זרה אצל אברום אבינו בא לידי ביטוי בסוכה. בזה שהוא הכניס אליו הבית עובדי עבודה זרה, זה היה ביטוי בסוכה. אז התשלום לזה זה ענני כבוד שזרקו החוצה את אותם אנשים שעבדו עבודה זרה. אם ככה רבותיי, נתחבר דבר נפלא לאתרוג. מה זה האתרוג? חז"ל הקדושים במדרש בפרשת סמואל אומרים חז"ל, ארבעת המינים כנגד שלושת האבות וכנגד יוסף הצדיק. אצל בני עדות המזרח יש פיוט שזה כנגד דוד המלך, זה הולך לפי הזוהר. אומר המדרש, אתרוי כנגד אברום, כפות מרים כנגד יצחק, הדסים כנגד יעקב, וערבות כנגד יוסף הצדיק. אומר המדרש, למה אתה אומר שאתרוג כנגד אברום אבינו? למה כנגד אברום אבינו? אומר פשוט מאוד, בגלל שאברום אבינו הוא היה יחיד בעולמו, ואתרוג הוא יחיד. חוץ מזה אומרים חז"ל, דבר נפלא, על האתרוג נקרא בתורה בשם פרי עץ הדר. ואברום אבינו הוא ביקש זקנה מהקדוש ברוך הוא. איפה הוא ביקש זקנה מהקדוש ברוך הוא? שאמר, ריבונו של עולם, אני תובע זקנה. אמר לו, ריבונו של עולם, אתה תובע זקנה, חייך בך אני מתחיל, אתה תהיה ראשון. שנאמר, מה כתוב בפסוק? ואברהם זקן בא בימים, הוא הראשון שהיה זקן. אם הוא הראשון שהיה זקן, אז הוא נקרא זקן. ומה כתוב אצל זקן? מה כתוב אצל זקן? והדרת פני זקן. אם והדרת פני זקן, מה פירוש הדבר? שהמושג של פרי עץ הדר קשור למי? פרי עץ הדר קשור לאברהם אבינו. יוצא שהאתרוג הזה הוא רמז לאברהם אבינו. אם ככה יוצא שהאתרוג מחובר לאברהם אבינו. אם האתרוג מחובר לאברהם אבינו והחטא היה על ידי אתרוג, נצטווינו לקחת ארבע מינים כדי לתקן את חטאו של אדם הראשון. באיזה חג? בחג של אברהם אבינו. יוצא שגם הישיבה בסוכה כנגד אברהם אבינו, כנגד אבוי דזורי, וגם האתרוג, שכל הכוונה שאתרוג כנגד הלב, שיהיה לך לב אחד לקדוש ברוך הוא, אז הלב אחד לקדוש ברוך הוא, ושלא יהיה פניות לחטא של אבוי דזורי, גם זה מתכפר על ידי האתרוג. יוצא שגם הישיבה בסוכה וגם העניין הזה של נטילת ארבע מינים באים לכפר על חטאו של אדם הראשון כנגד המאן דאמר שאומר שהחטא של אדם הראשון היה אבוי דזורי. עד כאן מה שחידשנו בסייעתא דשמיא בשנה זו. רבותיי, אני רק רוצה להוסיף דבר נפלא. בא שוט לב אריה ושואל שאלה עצומה, איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא ציווה לקחת אתרוג לכפר על חטאו של אדם הראשון? למאן דאמר אתרוג היה. היה מן הראוי שהאתרוג יהיה בזוי ומשוקץ ומאוס לגבוה. איך יכול להיות דבר כזה? למה? כי בזה נעשה חטא אדם הראשון.
ובזה גרם זוהמת הנחש הקדמוני בכל הבריאה. ואיך ייתכן שהקדוש ברוך הוא יצווה לנו לקחת פרי זה, ולא אין קטגור, נעשה סנגור. מה שרבינו בחיה מדבר על זה, שברעתם יסמכו מלך, הוא שואל את השאלה הזאת, הרי אין קטגור, נעשה סנגור. אומר הספר לב אריה תשובה נפלא, אומר מתי אנחנו לוקחים את רוג בחג הסוכות. מה זה חג הסוכות? זה זמן שמחתנו. אומר הספר לב אריה, אתה יודע מה ההבדל שאתה עושה תשובה מאהבה או שאתה עושה תשובה מהירה? פשוט מאוד. כשאתה עושה תשובה מהירה, אז מה קורה? אז הזדונות הופכים להיות שגגות. כשאתה עושה תשובה מאהבה, מה קורה? הזדונות הופכים להיות זכויות. אומר הספר לב אריה, כיוון שבחג הסוכות הוא זמן של תשובה מאהבה, ועד איזה מהפכים הזדונות לזכויות, נמצא עד הרבה, שיש חשיבות מיוחדת להתרוג, כיוון שנאבדה בו עבירה של חיל אדם הראשון, אבל עכשיו אתה עושה תשובה מאהבה, כשאתה עושה תשובה מאהבה, אז האתרוג הזה שהיה הדבר הכי מאוס, מה הופך להיות עכשיו? מצווה. אז עד הרבה, תיקח את הדבר הזה שנקרא אתרוג, שבו חטאו, ועכשיו עשית תשובה מאהבה, מתי? באחד, בחודש הראשון, ב-15 לחודש, שעכשיו אתה נמצא בשמחו, כי הקדוש ברוך אומר, ושמחת בחגיך, כשאתה עושה תשובה משמחה, אתה עושה תשובה מאהבה, אומר הספר לב אריה, אז מה נהיה כתוצאה מזה? כתוצאה מזה הפך החטא של האתרוג להיות אחד לזכות, לכן לוקחים אותו ולכן מברכים עליו. אלה הדברים שאומר רבינו בעל הלב אריה. רבותיי, בא הספר שמן ראש במערכות חג הסוכות ואומר דבר נפלא, איך קוראים לעץ האתרוג? התורה לא אומרת ולקחתם לכם אתרוג, מה היא אומרת? ולקחתם לכם פרי עץ הדר. מה זה הדר בארמית? מה זה הדר בארמית? חזרה. אומר, ולקחתם לכם פרי עץ הדר, האתרוג מסמל לנו את כוח התשובה. מה זה כוח התשובה? כי בעבר האתרוג הזה היה עץ שממנו אכל אדם הראשון, אז הוא היה משוקץ ומתואב. למה? כי ממנו אכלו את עץ הדעת. אבל אחרי שאנחנו עושים תשובה, והתשובה שלנו נעשית מאהבה, אז זה הופך להיות לזכות. אם זה הופך להיות לזכות, אז מברכים עליו. אז איך נקרא העץ הזה? נקרא בשם פרי עץ הדר, שהוא סמל למה? לתשובה מאהבה. אם ככה נוסיף על זה, אומר הספר שמן ראש, דבר נפלא, חג הסוכות נקרא בתורה, מעבר לחג הסוכות, הוא נקרא חג האסיף, כך הוא נקרא. בא אספה סמס ואומר דבר נפלא, אתה יודע מה זה הסוכה? הסוכה זה גן עדן, גן עדן. לא ככה, לא הייתם בסוכה השבוע, הייתם בגן עדן. 7 ימים הייתם בגן עדן. רבותיי, מה ההבדל? סוכה נקראת צילה דממנותא, נכון? מה אתה אומר בקל מלא רחמים? ואז תראו בסתר כנפיו לעולמים. צל כנפיו, סתר כנפיו, מה שאתה רוצה. העיקר תחת הכנפיים לעולמים, נכון? ככה אתה אומר. בחג הסוכות אין לך לעולמים. שבוע שלם היית תחת הכנפיים של הקדוש ברוך הוא. מה שאתה מבקש אחרי שמתים, בחג הסוכות היה לך את זה. נפלא ביותר. אז איפה היית בחג הסוכות? בגן עדן, תחת כנפיו של הקדוש ברוך הוא. אומר לנו אספה סמס, הסוכה היא גן עדן, כך הוא אומר. רבותיי, בגן עדן יש דיכאון או אין דיכאון? לא הייתם שם לפי התשובה שלכם. אבל אמרו לכם, ישבתם תחת החופה, לא ברכתם ככה. כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, עוז וחדווה ממקומו. יש שמחה במרום, נכון? שהשמחה במעונו. אין את הקדוש ברוך הוא, יש שמחה ברוך השם. אין שם המצב. הקדוש ברוך הוא בוכה, אומרת הגמרא. איפה הוא בוכה? במסתרים תבכה נפשי, אומרת הגמרא, מסכת חגיגה. אצל הקדוש ברוך הוא רק נמצאים בשמחה. אז כשאתה נמצא בגן עדן, שזה חג הסוכות, מה מצווה אותך התורה? ושמחת בחגיך, למה? כי אתה נמצא בגן עדן. רבותיי, איך קוראים לחג הזה מלבד חג הסוכות, איזה שם יש לו? חג האסיף. למה קוראים לו חג האסיף? כי מי שמת קוראים לו נאסף, נכון? כך כתוב, נכון? הנה נאסף אל עמך. כך כתוב, הנאסף אל עמי, ויגבה ויאסף אל עמיו. מה זה ויאסף? כוונה שאתה הולך מהעולם הזה. אז חג הזה נקרא חג האסיף, כי אתה נכנס לגן עדן כמו אחרי 120 שנה, ושם בשמיים זה עוד וחדווה ממקומו. פירוש הדבר שהזמן הזה של 7 הימים, הוא נותן לך את הפרספקטיבה שימש נותנו בהם 70 שנה, ושתבין שאתה הולך להיות בשמחה, שאתה נמצא לפני הקדוש ברוך הוא. יוצא רבותיי, אומר הספר שמן ראש, דבר נפלא ביותר, שהאדם אכל מעץ הדעת, מה עשה לו הקדוש ברוך הוא אחרי האכילה? מה עשה לו? וישלחהו השם אלוקים מגן עדן. יוצא שמה? שאחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, מה הניש אותו הקדוש ברוך הוא? זרק אותו מגן עדן. אז מה אנחנו עושים? עכשיו אחרי שאנחנו עושים תשובה מאהבה,
אז איפה אנחנו חוזרים בחזרה? אז מתקנים את האתרוג. אם מתקנים את האתרוג, אז איפה אנחנו יושבים עכשיו? בתוך הגן עדן. אז אומר האר"י הקדוש, איפה אתה מברך את ברכת ארבעת המינים? איפה לברך על זה? בתוך הסוכה. למה בתוך הסוכה? התשובה פשוטה מאוד. כי ברגע שתיקנת את העניין הזה של חטא אכילה מהצדת על ידי האתרוג, אם תיקנת את זה בשמחה, הפך לך לזכות, אז כנס לתוך הגן עדן ושם תברך. כי אז זרקו אותך מגן עדן. למה זרקו אותך מגן עדן? כי אתה עשית את העבירה על ידי האתרוג. עכשיו כנס לתוך הסוכה ותברך על האתרוג בתוך הגן עדן. למה? כדי לתקן את מה שזרקו אותך מגן עדן בפעם הקודמת שאכלת מהצדת. עד כאן הדברים שאומר הספר שמן ראש, דבר נפלא. רבותיי, רק דבר אחד צריך לדעת, שהשיטה הזאת של האתרוג זה רק שיטה אחת של רבי אבא דעכו. זה רק שיטה אחת. יש לנו עוד כמה שיטות, יש לנו עוד שלוש שיטות. אחד אומר גפן היה, אחד אומר תאנה היה, אחד אומר חיטה היה. נו, כיצד אתה מתקן את זה? אומרת הגמרא ברכות דף מ', פרק כיצד מבורכים. אילן שאכל ממנו אדם הראשון, רבי מאיר אומר, גפן היה, שאין לך דבר שמביא יללה לאדם, אלא היין, שנאמר, וישת מן היין וישקר. רב נחמיה אמר, תאנה היה, שאין לך, שבדבר שבו נתקלקלו, בו נתקנו, שנאמר, והתפרו עלי תאנה. רבי יהודה אומר, חיטה היה, שאין אדם יודע לקרוא אבא אמא, עד שיתם דם דגן. רבותיי, בגמרא בסנהדרין כתוב אותו דבר, אבל קצת שינויים בשמות של התנאים, יש גם במדרש שמות אחרים, אבל לא ניכנס כרגע. שלוש השיטות שיש לנו, גפן, חיטה ותאנה. אלה שלושת השיטות. רבותיי, כתוב כאן דבר אחד, שהחיטה מביאה דעת. החיטה מביאה דעת, זה מה שכתוב. אדם לא אומר אבא אמא עד שלא אוכל חיטה. רבותיי, מה העצים האחרים? אתה קורא לזה עץ הדעת. יוצא ששלושתה מביאים דעת. המדרש אומר בפרשת השבוע, אמר רבי יוסי בן זמרה, ג' דברים נאמרו באותו אילן, טוב למאכל, יפה לעיניים, הוא מוסיף חוכמה. העץ הזה היה מביא שלושה דברים, ואמרו פסוק אחד שנאמר, ותרא האישה כי טוב, מכאן שהוא טוב, וכי תאווהו לעיניים, מכאן שהוא יפה לעיניים, ונחמד זה עץ להשכיל, מכאן שמוסיף חוכמה, שנאמר משכיל לאיתן האזרחי. חיטה ודאי מביאה חוכמה. ודאי מביאה חוכמה, אתה אומר שלא קורא אבא אמא, נפלא ביותר. גפן, גם כתוב בגמרא מסכת יומה, אומרת הגמרא, שיין ובסמים מפקחים את האדם, פיקחים, כך אומרת הגמרא. אם אתה שותה מעט יין, אם אתה שותה הרבה, אז אדם מאבד את הראש שלו, אבל אם אתה שותה במידה, אז זה מפקח. תאנה, לא מצאתי מה החוכמה שיש בתאנה, אבל חז"ל אומרים שזה מביא חוכמה. אנחנו לא כל כך אוכלים תאנים, אז אנחנו לא יודעים, כי תאנים יבשות זה מלא בתולעים, ותאנים טריות, אני לא יודע, לא טעמתי אף פעם. אבל כך כתוב בחז"ל, כתוב שזה מביא חוכמה, אלה הדברים. והמדרש, אותו דבר בקהלת רבה, חז"ל, שלושה דברים נאמרו בגבי התאנה, טוב למאכל ויפה לעיניים, הוא מוסיף חוכמה, ושלושתם בפסוק אחד, שוב פעם מביאים חז"ל, את אותו דבר שנאמר משכיל איתן האזרחי. אז מה כתוב כאן? שהתאנה מוסיפה חוכמה. אני לא יודע להגיד לכם איך זה מוסיף חוכמה, מה יש, אני לא מצאתי, אבל כנראה שיש בזה הוספה של חוכמה, יש בזה איזו דעת, אלה הדברים שיש כאן בדברי רבותינו. באים המפרשים ושואלים שאלה נכונה, וזו שאלה של התורס חיים על הגמרא הזאת. שואל התורס חיים, איך אתה יכול להגיד על גרעיני חיטה שהיה תאווה לעיניים? אם אתה מדבר על אתרוג, בן פורת יוסף, יש לך אתרוג עם שקיעות ובליטות ופיתם יפה, זה תאווה לעיניים. אתה מדבר איתי על אשכול ענבים אחד, יש לך אשכול ענבים יפה, ענבים שחורים, ברוך השם, נותנים באמת תאווה לעיניים. מה שייך לומר על גרגירי חיטה תאווה לעיניים? אתה יש לך אחד שאתה קונה חיטה, קונים איזה חיטה ארוזה בוואקום, זה גושל לך תאווה לעיניים? אתה מסתכל על זה ואומר, מה יש לעשות עם זה? איך אתה יכול לומר על חיטה שהיא תאווה לעיניים? לא מובן. אומר התורס חיים, יש לך בעיה בנקודה אחת. אומר, מה הבעיה? שאתה חושב שעץ הדעת היה עץ של חיטה, מה שאנחנו מכירים היום, חיטה שצומחת לגובה מטר. חיטה פעם היה עץ לכל דבר ועניין. המדרש אומר, תכף נראה אותו אולי, אומר המדרש, הם היו מתמרות כארזי הלבנון. בגובה של הארזים, זה היה הגודל שהיה לחיטה. נו רבותיי, זה לא היה חיטה. למה לא היה חיטה? כי חז"ל אומרים בגמרא במסכת שבת שעתידה ארץ ישראל להוציא מה? גלוס כמעות. מה זה גלוס כמעות? מה יגדל? לחם יגדל.
אז יהיה עץ של לחם שחור ועץ של לחם לבן ועץ של בגט ועץ של לחמניות ועץ של פיתה עם זאטר, הכל יגדל על העצים כמו שאתה רוצה. פירוש הדבר שהחטא של עץ הדעת מה היה? אכילה מחיטה, זה לא חיטה, זה היה עץ לכל דבר ועניין, והחיטה הזאת היא משובחת. מה אמרנו משובחת? אומר לנו, אומרים המפרשים, כי החיטה מביאה דעת. אתה יודע מה ראשי תיבות של דעת? דעת זה ראשי תיבות של דגן, ענבים ותאנה. למנדה אמר שאלה שלושת העצים, זה הדעת. מה זה הדעת? הדעת ראשי תיבות דגן, ענבים ותאנה, זה נקרא עץ הדעת. רבותיי, אבל רק דבר אחד אומרים חז"ל, שהוא מביא שכל. החיטה מביאה שכל, כי אין אדם אומר אבא אמא עד שהוא לא אוכל חיטה. אומר הספר מגדים חדשים, השך כותב על הפסוק שמופיע בתורה, כי לא במסכנות תאכל בלחם, כותב הזוהר הקדוש, לא במסכנות, שהלחם אינו תחת שרים. הלחם לא נמצא תחת מלאכים. מי אחראי על הלחם? על הלחם אחראי הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. הוא אחראי על הלחם. אומר הספר לחם לפי עטף בשם ספר מעיין גנים. בוא ותראה שיש רק מאכל אחד שאתה יכול לאכול אותו 80 שנה ולא ימאס לך. לא ימאס. תיתן לבן אדם את האוכל הכי טעים בעולם. אם אתה נותן לו את זה כל יום, מה קורה? נמאס לו. נמאס לו, יהיה מאכל מה שאתם רוצים, המאכל הכי טעים שיש לבן אדם. לא יודע, כל אחד לפי דרגי דילי, תיתן לו בשר בקר, אני יודע מה, הבשר הכי טעים, אסדו, תיתן לו משהו מיוחד, נו, תיתן לו את זה כל יום, זה נגמר, אחרי שבוע, נמאס לו, נמאס לו מהעניין הזה. מתי בן אדם, דבר אחד בעולם, בן אדם לא נמאס לו, מה? לחם. לחם לא נמאס, אדם יכול לאכול 100 שנה אותו לחם, אותו כיכר לחם 100 שנה, למה זה לא נמאס? אומר השכם לחם, לחם לפי עטף, אתה יודע למה? כי זה מושגח על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ויות זה מושגח על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו, מהקדוש ברוך הוא אתה לא יכול להגיד שנמאס לך כביכול, זה השגחה של הקדוש ברוך הוא אליו ישירות. אם כך אומר דבר נפלא, אין לך דבר שהוא חשוב יותר מן הלחם, וגם אי אפשר שהלחם יהפוך להיות לפתן, כי הלחם הוא עיקר והכל נהיים תפלים אליו. אומר למה? כי הלחם הוא ישירות של הקדוש ברוך הוא. אם הלחם ישירות של הקדוש ברוך הוא, אז כולם תפלים אליו, כי הלחם הוא כנגד הקדוש ברוך הוא. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. הבאנו מקודם את מה שכתוב, שארבעת המינים מחושגחים ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. אומר על זה הרמה מפנו, גם הלחם הוא כנגד הקדוש ברוך הוא, וזה מה שנאמר, ארבעה מלאכים מול החמישה. אלה הדברים שמביאים רבותינו. נחזור למחלוקת. רבי מאיר אומר גפן היה, רב נחמיה אומר תאנה היה, רבי יהודה אומר חיטה היה. אומר רשי בגמרא במסכת ראש השנה, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה אביהו עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה. אמר הקדוש ברוך הוא אביהו עומר בפסח כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. ומפני מה אמרה תורה אביהו שתי הלחם בעצרת? מפני שעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא אביהו לפניי שתי הלחם בעצרת כדי שיתברכו לכם פירות האילן. שתי הלחם פירות האילן? שתי הלחם פירות האילן, לחם זה פירות האילן. מה אתה מברך שאתה אוכל חיטה? מה אתה מברך? לא, שאתה אוכל חיטה, לא שאתה אוכל לחם. אדמה. אז מה אתה אומר לי שאתה מביא, אתה מביא לחם, למה? כנגד היות ושצריכים להתברך פירות האילן. חיטה זה פירות האילן? אומר רשי במקום, ואני שמעתי, זה רבי יהודה לטיימי, זה עזה, כמו שנאמר בסנדרין, עץ שאכל ממנו אדם הראשון חיטה היה. אז מה היה חיטה לפני החטא? מה הוא היה? עץ, הוא עתיד בעזרת השם לחזור להיות עץ, כי הוא משיבת המינים, אז הוא בעזרת השם יחזור להיות עץ. יוצא שהעץ הזה היה עץ לכל דבר ועניין, ועל פי התורת חיים גדל עליו לחם. זה אלה הדברים. בא המדרש רבה, בפרשס הסבוב אומר המדרש רבה, מה היה אותו אילן שאכל ממנו אדם? רבי מאיר אומר חיטים היה. למה? כדלוהה וברנש דאי, כשאתה רואה בן אדם שאין לו שכל, מה אומרים עליו? ההוא לא אכל אין שפיטה דחיטי מן יומה. אתה רואה בן אדם דפוק, אין לו שכל, מה אתה אומר? זה הפעם לא אכל לחם. זה כזה ביטוי, הוא לא אכל לחם. למה? אם היה אוכל לחם, היה מקבל שכל. אני זוכר שהייתי ילד, קראתי פעם איזה חוברת על חוכמתם של יהודים. לא יודע מי המחבר של זה, אבל פעם שהיינו ילדים היו קוראים כל מיני ספרים יפים. אז קראתי שם שפעם איזה גוי שאל יהודי, תגיד, איך היהודים כל כך חכמים? איך אתם כאלה חכמים? יש לכולכם IQ גבוה. נו, ההוא אמר לו,
אתה רוצה? תן לי 1,000 שקל, אני אגלה לך. קיצר, נתן לו 1,000 שקל, אמר, מחר אני אכין לך את מה שאנחנו אוכלים, תאכל את זה, תקבל שכל. הלך לחנות דגי מלוח, קנה 100 דגי מלוח, ברוך השם, חתך לכולם את הזנב, שם בשקית, הרז לו איזה יפה, הביא לו 100 זנבות של דג מלוח. אמר לו, אתה אוכל את זה, גמרת את זה, אתה מתחיל לקבל שכל. אומר, איך אוכלים? אומר, איך שאתה רוצה, או בפיטה, או בלאפה, או במציות, או אתה יכול לטחון בבלנדר, כל דרך אפשרית, אבל עד הסוף, גמרת את זה, לפני זה לא נכנס השכל. נו, ברוך השם, הגוי קנה, נתן לו 1,000 שקל, למחרת הגוי הולך בשוק ומוצא שמוכרים כאלה מין הרינקים, מוצאים בשוק, מוכרים אותם. שואל אחד, כמה זה עולה? אמר לו, 5 שקלים, דק שלם. דק שלם של 40 סנטימטר. הוא דחף לו זנבות, רק הקצה, דחף לו 1,000 שקל. אחרי שהוא גמר לאכול את כל הזנבות, פוגש את היהודי, אומר ליהודי, אתה נוכל ארמומי שכמותך. עברתי בשוק, מוכרים דק שלם 5 שקל. 100 זה 500. 500. אתה דחפת לי רק את הזנב? ב1,000 שקל. רימית אותי. אומר, איך עלית על זה? עברתי בשוק, רק אכלת זנבות, התחלת לקבל שכל. ראית? ברוך השם, הצלחת לקבל שכל, אכלת זנבות. אומרים חז"ל, דע לך. אומרים חז"ל, אם אתה רואה בן אדם דפוק, תדע שהוא אכל לחם מעולם, כך כתוב בחז"ל. זה למד אותך. שואלת הגמרא, שואל המדרש, רב שמואל בר יצחק אמר, אפשר חיטים היו? מה, חיטים? אדם הראשון אכל? אמר לו, הן. אמר לו, בכתיב עץ, כתוב שהוא אכל מעץ הדעת. אם זה חיטים, זה לא עץ. אמר לו, מתמרות היו כארזה הלבונוין. תדע לך שהחיטים האלה היה בגובה של ארזי הלבנון. אמר יעקב בר אחא, התפלגון רב נחמיה ורבונון. רב נחמיה אומר, כשאנחנו מברכים על הלחם, מה אנחנו אומרים? המויצי לחם מן אורץ. רבונון אמרי, הויצי לחם. רבונון אמרי, מויצי לחם מן אורץ. מה ההבדל? אומרים חז"ל, המויצי לחם. שהקדוש ברוך הוא בימים הראשונים של הבריאה הוציא לחם מן הארץ. איזה לחם הוא הוציא? העץ הזה של החיטה היה בו לחם. ואילו רבונון אמרי לו, מויצי לחם, שהוא עתיד להוציא לחם. מה אנחנו מברכים? אנחנו מברכים המויצי לחם. מה זה המויצי לחם? שפירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא בעץ הראשון שהיה עץ הדעת, למען דאמר חיטה, מה הוא היה? הוא היה עץ שהיה מלא בלחמים. אז זה פירוש הדבר, המויצי לחם מן הארץ. רבי יהודה ברבי לא יאמר ענבים היו. רבי יהודה ברבי לא יאמר זה היה ענבים, שנאמר ענבמו ענבי ראש אשקלות מרורות לעמו. אותן אשקלות הביא מרורות לעולם, האשקלות האלה הביאו מרות לעולם. דהיינו ענבמו ענבי ראש, מה שהאדם היה הראשון לכל הבריאה, אכל מהענבים האלה, הביא מרירות לכל העולם. זה מה שנאמר בפסוק הזה. באים חז"ל במדרש, רבי יעקב דעכו אמר, אתרוג היה דכתיב ואתר האישה כי טוב העץ. איזה עץ שטעם פריו ועצו ופריו שווה? איזה זה? אתרוג. פירוש הדבר, ואתר האישה כי טוב העץ למאכל, כי שם העץ גם היה טוב למאכל, לא רק הפרי. למה? כי האתרוג אומר את הגמרא, ולקחתם לכם פרי עץ הדר. איזה פרי שטעם עצו ופריו שווה? זה אתרוג. כך אומר את הגמרא, שיטתו של רבי אבא. רבי יוסי אמר, תאנים היו. דבר למד מעניינו, מה שתוספות מביא במסכת סנהדרין. משל לבן שרים שקלקל עם אחת מן השפחות, כיוון ששמע השר שהוא קלקל עם אחת מן השפחות, טרדו והוציאו חוץ לפלטין, והיה מחזר על פתחיהם של שפחות להיכנס לארמון ולא נתנו לו, אבל אותה שקלקלה עמו פתחה דלתותיה וקיבלתו. כך בשעה שאכל אדם הראשון מאותו אילן, טרדו הקדוש ברוך הוא והוציאו חוץ לגן עדן, והיה מחזר על כל האילנות ולא היו מקבלים אותו. ומה היו אומרים לו? אמר רב ברכיה, גנב דגנב דעת דבוירי, הוא גנב את דעתו של הקדוש ברוך הוא. הדעו דכתיב אל תבואני, רגל גאווה אתרוג, רגל שנתגאה על בורו, ויד רשעים אל תנידני, לא תסב מיני עלה, אל תיקח מנעלים לחסות את עצמך. יוצא שהעצים לא נתנו לו, אבל התאנה, אומר המדרש, שאכל מפירותיה פתחה את דלתיה וקיבלתו, שנאמר ויתפרו עלי תאנה. שואלת הגמרא, איזה תאנה זה היה? יש הרבה סוגים של תאנים. רבי אבין אמר, ברת שבע. מה שאנחנו קוראים בת שבע. מה זה בת שבע? למה קוראים לזה בת שבע? חז"ל, כי התאנה הזאת שהוא אכל, הושיבה אותנו על ימי אבלות 7 ימים. כאשר אדם מסתלק מן העולם, יושבים עליו 7. למה יושבים 7? כי הוא אכל מעץ התאנה.
ובגלל התאנה הזאת ירד מוות לעולם, לכן קוראים לתאנה הזאת בשם ברת שבע, כי הושיבה אותנו על שבעת ימי אבלות, כך כתוב. דבר נוסף אומרים חז"ל, התאנה הזאת נקראת בת שוח. זה גמרא מסכת עבודה זרה בדף י"ג, אם מותר למכור לגויים לפני החג שלהם, אם מותר למכור להם בת שוח. שואלת הגמרא, מהי בת שוח? מה זה בת שוח? אומרת הגמרא, תאני חיוורת, תאנים לבנות. פירוש הדבר, איך קוראים לתאנים לבנות, מה השם שלהם? איך קוראים להם? בנות שוח. מה זה שוח? אומר שם תוספות במקום, שוח זה קבר, נכון? אתה אומר שמישהו חפר שוחה, נכון? שוחה, מה זה שוחה? שוחה זה בור, זה קבר. אז הוא אומר, לכן קוראים זה ברת שוח, כי עונש המוות בא דרכו. רבי יהושע בסכנין בשם רבי אליעזר אמר, ברת אליטה. מה זה ברת אליטה? אומר המדרש, דאמתת אליטה לאלמה, הביאה יללה לעולם. אז קוראים לסוג הזה ברת אליטה. רבי עזריה ורבי יהודה ורבי סימון בשם רבי יהושע בן לוי. מה אמרנו עד עכשיו? ארבע דעות, גפן, תאנה, חיטה, אתרוג. בא רבותינו, רבי עזריה, רבי יהודה ורבי סימון, רבי יהושע בן לוי, אומרים, מאיפה אתם יודעים מה היה העץ? מאיפה אתם יודעים? אם הקדוש ברוך הוא לא גילה איך קוראים לעץ, למה אתם מוציאים את זה החוצה? הקדוש ברוך הוא כתב שהם אכלו מעץ הדעת. איך קוראים לעץ הדעת? גפן, חיטה, אתרוג, מי אמר לך? הקדוש ברוך הוא אמר, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכלו. אם הקדוש ברוך הוא לא אומר את השם, למה אתם אומרים את השם? למה אתם אומרים? אומר המדרש, חס ושלום, לא גילה הקדוש ברוך הוא אותו אילן לאדם בעולם, ולא עתיד לגל אותו. שואל המדרש, שאלה עצומה, אומרת התורה, כאשר אדם חטא עם בהמה, מה עושים לבהמה? הורגים אותה. שואלת הגמרא, למה הורגים אותה? מה היא עשתה? אדם חטא, אישה, מה חטא הבהמה? אז שלא יאמרו מה? זו בהמה שחטא עם הפלוני. שואל המדרש, רבותיי, אני לא מבין, אז למה אתה אומר שזה היה גפן? למה אתה אומר שזה היה חיטה? למה אתה אומר שזה היה תאנה? למה אתה אומר שזה היה אתרוג? אם אתה רואה שהקדוש ברוך אומר להרוג את הבהמה כדי שלא יצביעו, אז למה אתה אומר, הנה הגפן הזה, אז זה עשו את החטא? למה אתה אומר? למה אתה מגלה אותו? מה התשובה של המדרש? מה אומר המדרש? מה אומר המדרש? כמו השקל שלכם, זה השקל של המדרש. אין לו תשובה. המדרש לא עונה תשובה. אין תשובה, עת מה. נשאר בשאלה ואין לו תשובה. בא מארזו במקום, אומר, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם תשובה. מה התשובה? אומר המארזו, למה הקדוש ברוך הוא לא מרשה לגלות? אומר להרוג את הבהמה. למה הוא אומר להרוג את הבהמה? כדי שלא יאמרו. למה? כי הוא חטא והוא לא חטא. נכון? יש 100 אנשים. זה חטא ו-99 לא חטאו, אז זה לא יפה. אתה אומר אחד חטא וכל ה-99. אבל אצל אדם הראשון אין מישהו אחר שלא חטא. למה? כי כל הנשמות שלנו היו בתוך אדם הראשון. אז לא שייך לומר זה חטא או לא חטא, כי כולנו היינו בתוך השלולית הזאת. אם אדם הראשון אכל, כל הנשמות כולם היו כולים אצל אדם הראשון, אז מה אכפת לך איזה עץ זה היה? כשאתה בא להגיד שהוא חטא והוא לא, אתה מבזה אותו ולא מבזה את השני. אבל אם אתה אומר שכולם היו בתוכו, אם כולם היו בתוכו, אז ודאי שאתה לא יכול לומר זה לא חטא וזה כן חטא, כי כולנו היינו בתוכו. עד כאן הדברים שכתובים בדברי רבותינו. רבותיי, הסוגיה הזאת של גפן היה, אתרוג היה, תאנה היה, כל השיטות שאתם רוצים, זה דברים מאוד מאוד עמוקים. אני אומר מאוד עמוקים, יש על זה תוירס האוילו לרמו, יש על זה מהרלים, ובעזרת השם עוד חזון למועד ללמוד את הדברים. הספר שנקרא תוירס האוילו לוקח את ארבעת הסוגים כנגד ארבעה סוגים של טומאות שישנם בעולם, דברים עמוקים מאוד של הרמו שמסביר מה זה. אני לא נכנס לכל הסוגיה הזאת, סוגיה עמוקה. אני רק רוצה להביא חידוש אחד שראיתי השנה בזוהר הקדוש. אומר הזוהר, דע לך, לא היו שלוש עצים, גפן, תאנה, חיטה, לא, אומר הזוהר, דע לך, ויהיו גפן, דחב באדם קדמוה, ואחד אמר חיטה, ואחד אמר תאנה, כולה קשות, הכל אמת. מה זאת אומרת הכל אמת? אחד אומר חיטה היה, אחד אומר גפן, אחד אומר חיטה, אומר הזוהר כולו אמת. אומר הזוהר, דע לך שעץ הדעת היה כלול מכל שבעת המינים, והאדם הראשון חטא מכולם. כותב הזוהר, אני מכיר לכם זוהר חדש בתיקונים, בגידחיו אדם בשבע מינים, דינון חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, זה שמן ודבש. ובגינדה
אומר, ראו דאמרי רבונון דמתניתין, אילן שאחר אדם הראשון חיטאיה, ואחר אמר גפן היה, ואחר אמר תאנייה, ולא היו חולקים במילוליו, וכולה קשות, דשיבת המינים, וכולם נמצאים בתוך העץ הזה. פירוש הדבר שמה? זה העץ אחד שקלה לכל שיבת המינים. אומר המהרזו על המדרש, אני רוצה לומר לך יסוד. חזל הקדושים שואלים, מה היה אילן שאכל מנו אדם הראשון? שואל המהרזו, למה חזל לא שואלים מה היה עץ הדעת? תשאל מה היה עץ הדעת. הוא לא שואל מה היה עץ הדעת. הוא שואל מה אילן שאכל אדם הראשון? תשאל יותר ברור מה היה עץ הדעת. אומר הספר מהרזו, הם לא שואלים על עץ הדעת. אתה יודע למה? כי עץ הדעת לא היה עץ אחד, היה כמה עצים. גם רימו, גם תאנה היה עץ הדעת, גם חיטה היה עץ הדעת, גם אתרוג היה עץ הדעת, הכל היה עץ הדעת. עץ הדעת, אמרנו, דעת זה ראשי תיבות של מה? דגן, ענבים ותאנים. אז הדעת כלל שלושה דברים. אומר הספר מהרזו, אם ככה עץ הדעת כולל הרבה עצים, ולכן שואל המדרש, מאיזה עץ שנקרא עץ הדעת, אכל אדם הראשון, זה לא היה רק עץ אחד. היו כמה עצים שנקראו בזה. יוצא שכשהזוהר אומר לך שכולם אמת, מה פירוש דבר שכולם אמת? כי הכל מכוון אל האמת. בנקודה הזאת בא בן יהוידע ואומר דבר נפלא. אומר הבן יהוידע, דע לך, בעץ אחד היו הכל ביחד. גפן, תאנה ורימון, הכל ביחד, גפן, תאנה וחיטה, הכל נקראו את הצעדה. ואכל משלושתם וחטא באכילתו, ולכן יש לנו שלוש רגלים כדי לחפר על שלוש אילנות שאכל אדם הראשון. מה הם שלושת הרגלים? פסח, שבועות, סוכות. מה הקשר? ונצטווינו לאכול בהם ולשתות בהם. אומר הבן יהוידע, ונאמר בכתוב, שלוש רגלים בשנה, שלוש רגלים תחוג לי בשנה. אומר הספר בן יהוידע, שלושת הרגלים באים לכפר על תחוג. מה זה ראשי תיבות תחוג? תאנה, חיטה, גפן. אז לכן ייתנו לנו שלוש רגלים לכפר על מה שאכלו בשלוש המינים האלה. כך כותב הבן יהוידע. רבותיי, משמע מכאן שהתאנה, העץ הזה, כולל שלושה דברים. בא בן איש חי בפרשת בראשית שנה שנייה ואומר פשוט מאוד, ואילו ואילו דברי אלוהים חיים וכולו יתנו, כמו שאומר הזוהר. מה אתה מתפלא? שבאותו עץ היה חיטה ובאותו עץ היה תאנה, באותו עץ היה גפן? מה אתה מתפלא? מה כתוב בתורה? שאכלו את המן. מה כתוב בתורה? שמה היה במן? כל הטעמים היו בו, גם בעץ הזה היה כל הטעמים. ואחד רצה לומר לי שזה בדרך הדרוש, כתוב המין העץ, אל תקרא המין העץ, אלא מה תקרא? המן העץ, העץ הזה היה מן, היה בו כל הטעמים שבעולם, והכל נכנס בתוכו. מה אתה מתפלא? יוצא שהעץ הזה, אומר הזוהר, היה כל הטעמים כולם. אחד אמר שהדגש היה על תאנה, אחד אמר, אבל כל הטעמים היו בו. נפלא ביותר. רבותיי, כאן אני רוצה להגיע לדבר נפלא. למאן דאמר אתרוג היה, פתחנו את השיעור ואמרנו, שזה חג הסוכות, אומר רבינו בחיי, מביאים את האתרוג לכפר על מה שחטא אדם הראשון באכילת אתרוג. רבותיי, איך אנחנו מחפרים למאן דאמר חיטה היה? איך אתה מחפר למאן דאמר גפן היה? איך אתה מחפר למאן דאמר תאנה, איך אתה מחפר? אם אתה אומר שלקיחת האתרוג בחג הסוכות נועדה לכפר על מה? מכפרת על האתרוג. אבל יש כאלה שאומרים שלא האתרוג היה, אלא מה היה? חיטה היה, גפן היה, תאנה היה. איך אתה מחפר על זה? מה התשובה? התשובה היא ככה. מובא בשם הבן איש חי, שבכל ליל שבת, בכל ליל שבת, שאנחנו מברכים המוציא לחם מן הארץ, ואנחנו מברכים בוער פרי הגופן, אנו מחפרים על למאן דאמר חיטה היה, ולמאן דאמר גפן היה. השלה הקדוש שולל את זה מכל וכל. למה? אומר השלה במסכת פסחים, בדף זין, כותב השלה הקדוש. הרי לא ייתכן שאנחנו אוכלים לחם לכפר על חטאו של אדם הראשון. למה? פשוט מאוד. הרי כל מה שנהיה חמץ בעולם, נהיה כתוצאה מחטאו של אדם הראשון. למה? כי בזה שבא נחש והטיל זוהמה בחווה, בזה שאמר לאכול מעץ הדעת, מזה יצא החמץ. אז לא ייתכן שאתה תאכל חמץ לכפר על מה שנעשה שאור שבעיסה. אז מה מכפר לדעתו? אומר השלה הקדוש, והנה חטא אדם הראשון על ידי הנחש, וגרם לטמא את אדם הראשון שהיה חלתו של עולם, וכשקלקל וחטא נכנסה בו זוהמת הנחש, הוא השטן, הוא היצר הרע, והוא גם השאור שבעיסה, ואז החמיצה העיסה ונעשה גוף אחור,
כותנות אור, וגרם מיטה על עצמו, וזה סוד כל מחמצת, לא תאכלו, חמץ באמצע, ומם וצדיק בשני, מם וטב בשני הצדים, היינו מת שגרם עודש מוות, אז לא ייתכן שתאכל חמץ לחפר על זה. אז מה מחפר על זה, אומר השלה? שאתה אוכל מצה בליל הסדר, המצה בליל הסדר, כל מחמצת לא תאכלו, מה זה? זה מה שנקרא החיטה אורגינלית, בלי שום תערובות, קמח ומים, נטו, בלי שום שאתה שם כל תערובות. זה מחפר על חטאו של אדם הראשון. ונסתבינו גם לשתות ארבע כוסות בליל הסדר, אומר לנו הספר שלה הקדוש, כדי לחפר למען דאמר גפן היה, נפלא ביותר. בא הספר שנקרא דברי תוירו, ואומר, דע לך, אמר לי זקני, בעל השם שלמה, למה כל דבר שבקדושה מתחיל בבוירי פרי הגופן? כל דבר שבקדושו, קידוש, חתונה, ברית מילה, הכל עם גפן. והסביר לי העניין, לפי שחטא האדם הראשון בעץ הדעת, ועץ הדעת גפן היה, על כן תקנו שכל דבר שבקדושה, וכל התעוררות בזמנים לטובה, התיקון בזה, שיברכו תחילה בוירי פרי הגופן. בא הספר שנקרא מנוי רס המוהר, ואומר, תדע לך, יש פסוק, לא ניכנס כרגע, יש את המשל שמופיע בספר שופטים, שהשאלה איזה עץ ימליכו עליהם, את הגפן, את הזית, יש שם ויכוח שלם, מי ימלוך עליהם. אומר הגפן, אני לא. למה? איך הדלתי את הראשי המשמח, אלוקים ואנשים? אומרת הגמרא, ברכות דף, למדהי אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, מניין שאין אומרים שירה אלא על היין, שנאמר, ויאמר להם הגפן, איך דלתי את הראשי המשמח, אלוקים ואנשים. אומר המנוי רס המוהר, המילה משמח זה המקומות שאתה מברך על הגפן. איפה זה בא? ה' ראשונה זה הבדלה, המם זה מזון ומועד, ברכת המזון ומועד שאתה מברך בחג קידוש, אחרי זה שין זה שבת, מם זה מילה וחץ זה חתן. פירוש הדבר שכל דבר שבקדושה אתה מברך על הגפן כדי לתקן למה דאמר גפן היה. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, ואני חשבתי שרק, מה? תאנה אין כרגע תיקון, תכף בסוף השיעור נראה תיקון לתאנה. כרגע אנחנו לא יכולים לאכול תאנה, הכל מלא ג'וקים. כן, השאלה מה יש תיקון לתאנה, אני תכף אגיד אולי מה התיקון לתאנה, אולי, אני תכף אמצא את התיקון. כרגע מצאנו רק לתרוג, לקחנו. גפן, יש לנו את העניין של כל ברכה שאתה אומר. לעניין של לחם, הבן איש חי אומר כל שבת שאתה מברך על הלחם, השלה הקדוש אומר בליל חג הפסח. רבותיי, ישנו מנהג, ואני חשבתי שרק האשכנזים נוהגים אותו, השבוע התברדש, גם נעדות המזרח נוהגים אותו, למרות שזה רמו, מופיע בהלכות קידוש ליל שבת, סימן ריש עין א', אומר המחבר, מקדש על כוס מלא של יין שלא יהיה פגום, וטעון כל מה שטעון כוס של ברכת המזון, ואומר ויחולו מעומד, ואחר כך בוירי פרי הגופן, ואחר כך קידוש. בסיוסף, אומר הרמו, ויוכל לעמוד בשעת הקידוש, ויותר טוב לשב. ונוהגים לשב, אף בשעה שאומרים ויחולו. רק כשמתחילים עומדים קצת לכבוד השם. רבותיי, יש אנשים שנוהגים, שויחולו אומרים בעמידה, מגיעים לבוירי פרי הגופן, וההמשך אומרים בישיבה. ככה נוהגים שיטה סגוי מווילנה, וכך נוהגים בישיבות. מי שנוהג כשיטת הבס יוסף, עומד מההתחלה ועד הסוף. אומר הרמו, ולמה מתחילים ביום השישי? צריך להתחיל בויחול השמיים ואורץ, מה אתה מתחיל ביום השישי? אומר הרמו, כדי להתחיל בשם השם, יום השישי ויחול השמיים, ראשי תיבות הוויה, יום השישי י' ה' ויחול השמיים ווי, שם הוויה, נפלא ביותר. וכשמתחילים, אומר הרמה, כשאתה מתחיל את הקידוש, ייתן את עיניו בנרות, תסתכל על הנרות שהרבנית הדליקה, ובשעת הקידוש תסתכל בתוך כוס של ברכה, כן נראה לי. אז זה הלכה של הרמו, אמרו לבני עדות המזרח, שגם הם נוהגים ככה, מסתכלים בנרות, ואחרי זה מסתכלים בקידוש, הלכה של הרמו. בא חוכמה שלוימה, שלוימה קלוגר, שם על השולחון אור, ואומר, וכשמתחיל ייתן אבב בנרות, ונראה לי הטעם, דינה העץ שאכל אדם הראשון גפן היה, ועל ידו נכבה נרו של עולם. כיוון שחזל אומרים, כיוון שהאישה נתה לו לאכול, אדם הראשון נקרא בשם נר, הוא נקרא חלתו של עולם, ונכבה נרו.
ואמרו בפרק ב' דשבת, פרק בממדיקים בדף למד ב', אומרת הגמרא, שאישה שהיא קיפתה נרו של עולם, מה היא עושה? היא מדליקה נרות, כי היא גרמה את המוות העולם. ונחשב הדבר ככיבוי נרו של עולם, ועל ידי עץ הדעת נחבא נרו של עולם. לכן מה? לכן האישה מדליקה את הנרות. ומה היה אכילה מעץ הדעת, אומר רב שלמה קלוגר, מה היה? בגפן, על ידי השתייה, הגפן זה היה שום, מה כתוב בפסוק? היא נתנה לו מן העץ, אומרים חז"ל, שחטה ענבים, ונתנה לו. אז אם היא שחטה ענבים, יוצא שהחטא היה על ידי גפן. אומר רב שלמה קלוגר, לכן, בתחילת הקידוש תסתכל על הנרות, כי היא קיפתה נרו של עולם, ואחרי זה תסתכל על הקידוש, למה? כיוון שהחטא היה ביין, נפלא ביותר. ובפרט הוא אומר מה שאמרו המקובלים, שאם היה מחכה האדם הראשון 3 שעות, היה עושה קידוש כבר בשבת על הגפן הזאת. אז בדי איזה תיקון. למדנו מכאן שעל פי מה שכותב החוכמה שלוימה, יוצא שכל שבת שאתה מקדש, אתה מתקן את החטא של אדם הראשון. כך הוא אומר, נפלא ביותר. רבותיי, עד כאן הדברים, מה? נראה אחר כך. בוא רבותיי, בוא נלך עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, ובזה סיימנו. מצאנו תיקון לאתרוג, מצאנו תיקון. מה התיקון? שבוע שלם לקחנו אתרוג. מצאנו תיקון ללחם, או לשיטת הבן איש חי, בכל פעם שאתה עושה לחם משנה, אתה מתקן אותו, לשיטת השלה הקדוש, רק בליל הסדר. גפן, כל פעם גפן, ברית מילה, פדיון בשכה חתן, כל פעם גפן, קידוש, הבדלה, הכל נפלא ביותר. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. מה התיקון למה? מה התיקון לתאנה? שום דבר לא. אין שום תיקון לתאנה? פלאי פלאות. הלכתי לחפש, אין תיקון לתאנה. אין תיקון לתאנה. מה כן מצאתי? מצאתי דבר אחד. מצאתי שיש מאן דאמר אחד שאומר שהביקורים באים לחפר על חטאו של אדם הראשון. למה? כתוב בפסוק, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר. כתוב כמדומני בספר שנקרא בשם האור והשמש, הוא שואל למה כתוב, למה כתוב יורד אדם לתוך שדהו? אני צריך לומר, יורד איש. מה זה יורד אדם לתוך שדהו? הכוונה לתקן את החטא אדם הראשון, מביאים ביקורים. רב מנחם זמבה זכר צדיק לברכה אומר לו, מזה שאתה אומר יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, זה סימן שזה לא חטא אדם הראשון, כי אף אחד לא אומר שזה היה רימון, חוץ מהזוהר, שהבנו שהזוהר אומר שבעץ הזה היה כל שבעת המינים, אז למה אתה מציין רק רימון? אומר מנחם זמבה, הביקורים באים לחפר על הדיבה שאמרו המרגלים. מה עשו המרגלים? הביאו דיבה לארץ, מה הביאו איתם? הביאו רימון אחד, תאנה אחת, ויש כל ענבים אחד, לכן יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקר, רימון שביקר, יש כל שביקר. טוב, אז מה מחפר על תאנה? רבותיי, דבר אחד ידוע. מה ידוע? ידוע גמרא במסכת עירובין, למדתם את דף היומי, לא לפני הרבה זמן. איזה דף אוחזים היום? סמך משהו? עין, יפה. אז לא לפני 50 יום שלמדתם דף י"ח, אומרת הגמרא, רבי מאיר אומר, אדם הראשון חסיד גדול היה. חסיד גדול, מה עשה? כיוון שראה שנכנסה עליו מיטה, נכנסה מיטה על ידו לעולם, ישב בתענית 130 שנה. 130 שנה בתענית, שמעתם? תשמעו טוב את המספר. 130 שנה זה 10 פלוס למה שיש לנו בעולם הזה, ישב בתענית 130 שנה. תנסו שבוע. שבוע. 130 שנה, צם מהבוקר עד הערב, קיץ, סתיו, אביב, חורף, כל הזמן שם. וחוץ מזה, העלה זרזי תאנים על בשרו 130 שנה. חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא עשה לו כותנות אור, וכותנות אור, יש מחלוקת אם זה ציפורן, או בגדים של שפנים, או משהו אחר, כל מה שחזל מביאים, או בגדי כהן גדול, כל מה שתרצו, ציצית, הכל הולך. הוא שם על עצמו זרזי תאנים, שיהיה מה שנקרא, דחף אותו, לא, דחף לו גם תאנים בתוכו. ומה עוד עשה? פרש מאשתו גם 130 שנה. כותב, אלה הדברים שכתוב. יוצא שמה? יוצא שאדם הראשון כבר לבש. לא כתוב שהוא דחף לעצמו חיטים, ולא כתוב שהוא שם על עצמו גפן. מה הדבר היחידי שהוא שם על עצמו? זרזי תאנים.
אז חשבתי לעצמי, פשוט מאוד, יוצא שהאדם הראשון כבר תיקן את החלק של התאנה. במה הוא תיקן את החלק של התאנה? הוא שם על עצמו, היה לו כבר בגדים. עד מילא בהתחלה הוא כיסה את עצמו בתאנה, כי הוא מצא שהוא ערום, אז הוא שם על עצמו את התאנה. אבל אחרי שהוא כבר קיבל בגדים מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך עשה לו חותנות אור, למה צריך לשים תאנים? אומר, אני רוצה להניש את עצמי. לשים על עצמך תאנים זה מגרד, זה לא נעים, זה כנראה גם עושה פצעים. אז זה מילא, הוא לבש את זה. בא בן יהוידע, שם בגמור במסכת העירובין, אומר הבן יהוידע, 130 שנה, למה? כי החטא התחיל מהעין. ותרא האישה כי טוב העץ. עין, כמה זה עין בגימטריה? 130. היות והחטא התחיל בעין, לכן 130 שנה ישב בתענית. דבר נפלא. אומר הבן יהוידע וקיבל על עצמו ג' מיני פרישויות. מה הוא קיבל? א' תענית 130 שנה. בית פירש מאשתו 130 שנה, וג' צייר גופו בלבושו 130 שנה, שחגר חגורת תאנה על בשרו, ותיקן בזה שלושת פגמי החטא, מן המחשבה, מן הדיבור ומן המעשה, וכל אחד מהם 130 שנה. אתה רואה שזה כתוב 130 שנה, וזה כתוב כל אחד 130 שנה. ורצה לתקן באלו בשלושה מיני צער, לפי שפגם בג' אלפים. היה לו פגם לאדם הראשון בשלוש אלפים. לא צריך להסביר, אתם יודעים את זה, אני רק ירענן את הזיכרון. כתוב בספרי הקבלה, כתוב שעל החטא של אדם הראשון פגל בשלושה אלפים. אולי נדבר על זה פעם, כי זה דברים מאוד מעניינים. הוא פגם באלף של אדם, מה נהיה מזה? הוא פגם באלף של אמת, מה נהיה מזה? הוא פגם באלף של אלף דלת נון יהוד, מה נהיה מזה? דין. הוא פגם בשלושה אלפים, מאלף של אדם נהיה אדם, זה אדם של הנידה. הוא פגם באלף של האמת, מה נהיה מזה? מת, נגזר מוות. ונהיה מזה שהקדוש ברוך הוא דן דין, בלי רחמים, נפלא ביותר. אומר, על פי זה תיקן את עצמו בשלושה דברים. במה הוא תיקן את עצמו? אמרנו במה? באכילה, בלבוש ובפרישות. אומר הבן יהוידע, איך אתה כותב א'? א', אתה כותב א', למד פי, אכילה, לבוש, פרישות. יוצא שבזה שהוא לקח שלושה דברים של 130 שנה, בזה הוא תיקן. פירוש הדבר, רבותיי, שייתכן שמה שאדם הראשון לבש 130 שנה, זרזי תאנה, זה היה תיקון לחטא הזה. אני חושב ברבון מוגבל. אבל מה לעשות? שאם תפתחו את הגמרא במסכת זבחים, אומרת הגמרא במסכת זבחים, דע לך, שבשעה שבית המקדש היה קיים, היו מקריבים קורבן על המזבח. וכשהיו מקריבים קורבנות, היו שמים עצים. איזה עצים היו שמים על המזבח? תאנים. או, תאנים, אומרת הגמרא בתומיד, פרק ב'. כל העצים קשרים למערכה, חוץ משל זית ושל גפן, אבל באלו רגילים, במורביות של תאנה ושל אגוז ושל עץ שמן. אז מה היו שמים? של תאנה. אומר רש"י שם, ביררו עצי תאנה לעצי המערכה. למה? ואתם אמרו בהגדה שבו תקנו את חטא אדם הראשון, שנאמר, ויעשו להם חגורות. אז החגורות האלה היו מתאנה. איך אתה מחפר? לקחו עצים. איזה עצים היו לוקחים? מורביות של תאנים. יוצא שהתאנה התכפרה בזה ששמים על המזבח. נפלא ביותר. חשבתי, אני אומר, תיקחו את זה ברבון מוגבל, שום דבר לא כתוב. תיקחו ברבון מוגבל. כתוב בחז"ל שאם אדם בא לו מחשבות רעות, רחמנא ליצלן, תוך כדי תפילה, אז מה הוא עושה? יש כל מיני דברים שהוא עושה. אחד הדברים, הוא חושב על הפסוק, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. כך כתוב, אדם חושב מחשבות זרות. תמיד חשבתי, מה יש בפסוק הזה? אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. מה מונח בזה? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. במה יש אש תמיד? מתוך העצים של התאנה. אם זה מתוך העצים של התאנה, זה היה חטא אדם הראשון. אם חטא אדם הראשון, זה הביא את המחשבות הזרות. אם זה את המחשבות הזרות שהוא ערבב, מה שנקרא טוב ברע, אז עצם זה שאתה מתפלל ואתה עושה טוב, נכנס לך מחשבות רעות, אז מה? מתבלבל הטוב והרע. תחשוב על אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה, שבזה בא דרך חטא התאנה. כמובן בדרך הדרוש ולא יותר. אבל אני רוצה לומר דבר חידוש, חידוש עצום. הבן יהוידע, שם במסכת עירובין, שואל הבן יהוידע, למה הוא קשר לעצמו חגורות אחרי שהקדוש ברוך הוא עשה לו בגד של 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 של, של, של אור? למה הוא צריך את עצי התאנה? כותב הבן יהוידע,
ואלה זרזי תאנים על בשרו פירוש, עשה חגורה מענף התאנה וחגר אותם על בשרו ממש כדי להצטער. ועשה זה הצער בחגורה, כי החגורה לובשים אותה שלא יהיה לב האדם רואה את ערוותו. כדי שאתה חוגר כאן חגורה, כדי שהלב לא יראה את הערווה. וקודם אכילת עץ הדעת לא היה לנו שום איבר שקראו לו ערווה. למה? כי אצל אדם וחווה לפני החטא לא היה הבדל בין הערווה לבין היד. לא היה שום הבדל. אחרי החטא קיבל אז הם הרגישו את עצמם שהם ערומים. למה? הם הבינו שהמקום הזה נקרא ערווה. ויות והמקום הזה הפך להיות ערווה אחרי חטא אדם הראשון, עכשיו צריכים לחצוץ בין הערווה לבין הלב. אז מה עושים כדי שיהיה משהו שיחצוץ בין הערווה לבין הלב? מה עושים? שמים חגורה מתאנה. אז מה נועדה החגורה הזאת? לעשות הבדל בין הלב לבין הערווה. אלה הדברים. אומר הספר בן יהוידע במסכת עירובין, לכן שמים את החגורה, הוא שם על עצמו חגורה, כדי לתקן את מה? שבעקבות זה שהוא חתם את סדת, עכשיו המקום הזה נקרא ערווה וצריך להבדיל אותו מהלב. עד כאן הדברים. רבותיי, דברי הבן יהוידע קודש קודשים, ואני רוצה ברשותו להוסיף עליו עוד נדבך אחד. לא כתוב בשום מקום, תקראו בערבון מוגבל, מה שאני אומר עכשיו, חלק כתוב, אבל את החלק הסופי לא כתוב. רבותיי, בכל בוקר, אנחנו מברכים שתי ברכות שקשורות לעם ישראל. נכון? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עותר ישראל. למה דווקא בזה ישראל? למה אתה לא אומר הנותן לישראל כוח? המלביש ישראל ערומים? למה דווקא שניהם? כי שניהם שייכים רק לעם ישראל. לא שייך לשום דבר אחר. מה זה עוזר ישראל בגבורה? אומרת הגמרא בברכת דף סמך, כשחוגר חגורתו יברך עוזר ישראל בגבורה, או כשלובש האבנט המפסיק בין ליבו לערווה, אז הוא מברך. מתי הוא מברך עוטר ישראל בתפארה? שהוא מלביש כובע. שום דבר מזה לא שייך לגויים. גויים לא שייך. כובע שמים על הראש ליראת שמיים. למה שמים חגורה? להבדיל בין הלב לבין הערווה. אצל הגוי מלמעלה עד למטה, הכל ערווה, לא ככה, לא ככה. אז למה אנחנו לובשים חגורה? למה לובשים חגורה? כדי להבדיל בין מה? בין הלב לבין האיבה. למה בני אדם שנוהגים במידת חסידות לובשים גרטל? למה לובשים גרטל? גרטל זה כזה חוט, אתם מכירים את זה, לובשים חוט הזה. מה זה להבדיל? בין מה? בין הלב לבין האיבה. איפה ערבים שמים גרטל? רק פה יש להם הבדל. הכל מלמעלה, תמה, אין להם שום גרטל, הכל מלמעלה, דפוק, מלמעלה עד למטה, אין להם מה להבדיל, הכל רקוב מלמעלה עד למטה. אנחנו מבדילים בין הלב לבין הערווה. מאיפה נולד ההבדל בין הלב לערווה? מי יצר אותו? אדם הראשון. יוצא שמחטא אדם הראשון צריכים לעשות את ההבדל. אולי ואולי על פי זה נוכל להבין טוב מאוד, שבכל בוקר, שאנחנו מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה, זה תיקון לחטא של למאן דאמר תאנה, כי התאנה גרמה, אומרים חז"ל, למה? והתפרו עלי תאנה. מה אומר הבן יהוידע? כדי לתקן את הפער בין הערווה לבין הלב. אז הברכה שאתה מברך עוזר ישראל בגבורה היא הכפרה לחטא הזה של אדם הראשון, למאן דאמר תאנה. אז יש לך יין, יש לך בשבת לחם, יש לך בשבת, על פי השלה הקדוש יש לך אותו בפסח, אתרוג יש לך אותו בסוכות, התאנה למאן דאמר תאנה, יש לך אותו כל יום 365 ימים בשנה, ובזמן שבית המקדש היה קיים היו עושים את זה עם התה תאנה. זכינו הקדוש ברוך הוא שהשפעת הימים הנוראים ימשיכו ללוות אותנו, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.